מבקשת להציג את מנכ"ל מייקרוסופט ישראל, אלון חיימוביץ', שיישא את דברי הפתיחה. ועוד משהו נוסף, ממש למקרה שלא שמתם לב, יש לנו פה בתוך הכנס הזה, במהלך היום, שלוש מחברות ה-Generative AI הגדולות והרווחיות בעולם. אז אני חושבת שזה אומר משהו על, על ארץ ישראל, על המקום שלנו, על הכנס, ועל העובדה שאנחנו כישראלים הצלחנו, או קהילה, הצליחה להקים תוך 5 שבועות, להגיע ל-5K members, ועם נוכחות כל כך יפה גם באונליין וגם פיזי, ושום דבר לא עוצר אותנו. אז אלון, שוב תודה רבה. כן, לא מובן כן. מאליו. שומעים עם הדבר הזה? בוקר טוב לכולם. שפו ענק ליוזמי הקהילה. זה פעם ראשונה שאני שומע שפותחים קהילה כזאת ואתה לא טכנולוג, אז אני אשמח להיכנס ל-learning. תודה. ט"ו בשבט שמח. קצת שכחנו עם כל הסופות והאירועים של הבוקר. אז כיף גדול להיות פה. רציתי לדבר בקצרה על מספר נושאים שאני מקווה שבאמת תמצאו אותם כמעניינים, אבל אני אתחיל בזה שאני חושב שרובנו ככה מסכימים עם זה שאנחנו רואים בשנים האחרונות יותר ויותר האצה בהרבה מאוד תחומים של החיים, בין אם זה בטכנולוגיה, בין אם זה בכמויות הדאטה שאנחנו נחשפים אליהם, בין אם זה בריבוי המשימות שלנו וכמובן בקצב העבודה. אז הכי טבעי שגם בעולם של הבינה המלאכותית אנחנו נראה האטה נורא משמעותית, ואנחנו רואים את המודלים היותר מסורתיים מפנים את מקומם למה שנקרא Generative AI. שמעתם? אז תראו, ביקשו ממני לדבר בקצרה, יותר נכון להציג את עצמי בקצרה, למרות שאני לא מת על זה, אבל חשבתי על איך לעשות את זה, בדרך שככה יהיה לזה הקשר לקונטקסט של הסשן היום. אז אם אני אנסה לפשט מי אני ומה אני, מעבר לשם ולתפקיד, אני די אולד סקול. האמת שאני מסתכל על איך אני לבוש ואיך אתם לבושים, אני מבין את הפערים, ולטובתכם אני אומר את זה. אבל כשאני אומר שאני די אולד סקול, אני די גדלתי ב-20 שנה האחרונות בעולם התשתיתי, תקשורת, ולכן נורא קל לי ב4 שנים האחרונות ככה במייקרוסופט להתלהב יום-יום מהמהפכות הטכנולוגיות שקורות. ואני גם אשתף אתכם שאני עדיין הפשן האמיתי שלי הוא לראות את התעשיות היותר מסורתיות עוברות טרנספורמציה דיגיטלית אמיתית. זאת אומרת, אני עדיין מאלה שמתלהבים שאני נכנס לבנק ואני רואה את מערך ניהול המשכנתאות השתנה ב-180 מעלות, ואין צורך יותר בחתימות של 250 עמודים כדי לקחת משכנתה, ואני הרבה יותר מתלהב שאתם תראו עוד מעט איך נראית מערכת הבריאות שלנו היום, ואיך אנחנו עוזרים לילדים בפריפריה ללמוד שפות. והסיבה שאני משתף את זה, היא לפני קצת פחות מחודשיים, עמדתי והצגתי באיזושהי ועידה טכנולוגית די גדולה, שמרבית הקהל באמת זה CXO'ים מארגוני אנטרפרייז גדולים. באותה עת הנרטיב המרכזי שהצגתי, שהעברתי במצגת הזאת, היה בעיקר על מה מצופה מארגונים גדולים לעשות, בעיקר בעידן הנוכחי, שכולו סב סביב האי-וודאות הזאת. ועל אחת כמה וכמה מה מצופה מאיתנו במייקרוסופט כשותף טכנולוגי של החברות האלה. ועברו בסך הכל חודשיים, ואני שוב פעם מרגיש שאני out of date. והסיבה שאני אומר את זה, כי במצגת הזאת אני שיתפתי הרבה מאוד use cases שקשורים לבינה מלאכותית, ואיך עם בינה מלאכותית אנחנו עושים יותר עם פחות, מה שנקרא doing more with less, בגלל העידן הזה. ונתתי המון דוגמאות סביב Microsoft Cloud for Industry, שאני תכף ירחיב, ואיזה use case יש לעולם הבינה המלאכותית בתוך Microsoft Cloud for Industry, ו-What's in it for הארגונים שמולם הצגנו, אבל יותר מזה גם דיברתי על use case בבינה מלאכותית עבור המפתחים,
על איך אנחנו עושים אותם או עוזרים להם להיות הרבה יותר פרודקטיביים, הרבה יותר מהירים, ואיך אנחנו משמרים את הידע אם חלילה קרו שינויים ארגוניים. אז טיפה משהו, מה זה Microsoft Cloud for Industry? מי שמע על זה? חוץ מעובדי מייקרוסופט? אז יש לנו עוד עבודה כנראה לעשות. תראו, זה תפיסת עולם שונה לחלוטין, שהשקנו אותה כמעט לפני שנתיים, שבאה ואומרת, לא מספיק רק לתת פתרונות טכנולוגיים, אלא אנחנו רואים יותר ויותר את התעשיות מצפות מאיתנו לעזור להם לתת out of the box שירותים שהם הקור קומפטנסי של אותה תעשייה. לדוגמה, אם אנחנו מסתכלים, אנחנו רואים פה Microsoft Cloud for Financial Services, for Healthcare, for Sustainability, Defense, Education וכו' וכו'. איך זה עובד? אז בראש ובראשונה זה אינטגרציה טכנולוגית בין שלושת העננים שלנו. Microsoft Azure, Business Application ו-Modern Work. על פניו נשמע פשוט. אבל אז אנחנו מסתכלים על איך נראה R&D שלנו תחת הפתרונות האלו. וב-R&D, בשנתיים האחרונות פשוט גייסנו Subject Matter Expert מהתחומים, זאת אומרת שאם אנחנו עוסקים ב-Microsoft Cloud for Health, אז אנחנו נראה שהיום ב-R&D בישראל יושבים כבר 14 רופאים ורופאות, שכל אחד מביא מומחיות תוכן בתחום שלו, ולכן כשאנחנו מדברים היום עם מערכת הבריאות, אנחנו לא מסתכלים על הדאטה לייק. אנחנו לא מדברים בשפה הזאת, אלא אנחנו משתדלים לדבר על איך נראה ריצוף גנומי כשירות, איך נראה precise treatment כשירות, איך נראה מטופל 360 כשירות. וכדי לעשות את זה, אז באמת הפילר הראשון הוא R&D שמשלב בין הטכנולוגיה לבין ה-subject matter expertise של אותה מומחה תוכן. הדבר השני זה אנחנו מסתכלים על כל קהילה, במקרה הזה, כל קהילת ה-health tech ואיזה סטארט-אפים יש בנושא הזה, שיכולים לעזור לנו, ואני אראה דוגמה ממשית עוד מעט, אבל שיכולים לעזור לנו להשיק שירותים out of the box שקשורים לשירותי בריאות, אלה שאנחנו מוצאים אותם שהם רלוונטיים, ואנחנו יכולים לתרום להם, והם יכולים לתרום לנו בהסתכלות הגלובלית, אנחנו פשוט עושים להם אינטגרציה לתוך ה-Microsoft Cloud for Health. ולאסט בט נוט ליסט, אנחנו עובדים על לקוחות שלנו, אנחנו רואים, יש לנו היום כבר שני בתי חולים במדינה, שפיתחו בעצמם אינטלקטואל פרופרטי כזה, שמאוד אהבנו אותו, עשינו ניסוי משותף יחד איתם, ולקחנו אותם לקייזר בארצות הברית, שזה כמו כללית פה, לצורך העניין, ה-HMO הוא הכי גדול בארצות הברית, והצלחנו להראות את היכולת המשותפת, ולכן הם גם נכנסו להיות כבר חלק אינרנטי, מתוך הפתרון שלנו. אז אלה שלושת הדברים, ה-Subject Matter Expertise, האקוסיסטם של הסטארט-אפים, וה-Intellectual Property של הלקוחות. וזה איזשהו דמו שהצגתי אותו, כבר ב-Use Cases של AI, בכנס האחרון. לא יודע כמה מכם תצליחו לעקוב אחרי זה, אבל התרחיש פה מראה מטופלת, שלובשת שעון דופק, wearable, שהווירבל דרך המחובר לאפליקציה שפיתחנו יחד עם מערכת הבריאות, דרך אגב, זה עובד היום באחד מקופות החולים, היא מחוברת לאפליקציה של אותה קופת חולים, המערכת מזהה אנומליה בדופק, ומוציאה נוטיפיקיישן לאותו רופא המשפחה. רופא המשפחה מקבל את זה ומפעיל את הבוט עצמו, שבעצם מתחיל איזושהי אינטראקציה עם אותה מטופלת ושואלת את השאלות הספציפיות, האם היא בלחץ, האם היא מרגישה קושי בנשימה, האם היא עשתה איזו פעילות חריגה וכו' וכו'. בזמן הזה, כל האינטראקציה מתומללת ומייצרת טריגר שאומר, האם את רוצה לראות רופא ולעלות לשיחה? מתקיימת אינטראקציה דרך ה-Teams, שיחת וידאו קונפרנסינג, ובמהלך השיחה הזאת, השיחה עצמה מתומללת, ויותר מזה יש כבר חיבור לתיק הרפואי, שזה משהו נורא נורא מסורתי, ואנחנו את השיחה הזאת צריכים לדעת להבנות אותה לשפה הרפואית, כזאת שתהיה עם הלימה לתוך השדות שנמצאים בתיק הרפואי, ועל בסיס זה המערכת גם יודעת לקחת את מילות המפתח, ולייצר את הדיאגנוזות, את ה-root cause, ואולי גם את ההמלצות למה צריך לעשות.
אז זה כבר משהו שקיים, דרך אגב, מפותח במרכז הפיתוח שלנו בישראל. החלק היותר יפה, שאתמול נפגשתי עם סטארט-אפ, אני לא אזכיר כרגע את שמום, אבל מה שהם עושים, הם לקחו את הטלפונים הסלולריים, החל מה-LG מלפני 4 שנים, עם מצלמה הכי פשוטה, ופשוט דרך המצלמה הם מצליחים לזהות מטבע הדברים את הסטורציה, הם יכולים לראות את הדופק, הם יכולים, יש להם 14 מדדים שונים, כולל רמות הסוכר בדם, הם עובדים היום כבר עם חברות הביטוח כדי לראות האם אני מעשן ויש לי ניקוטין בגוף או לא, אתם יודעים רובנו, לא, אתם יודעים על רובנו, אולי אני יוצא מן הכלל, אבל לא בהכרח מספרים את הכל לחברת הביטוח, והיופי שזיהינו את הפוטנציאל, איך אנחנו משלבים אותם נורא מהר בהלפבוט, שזה לא רק יהיה אינטראקציה של שאלות ותשובות, ודרך זה אני אעצר אינטראקציה עם הרופא, אלא אני אקח כבר את המדדים מראש, ואת כל ה-wearable אנחנו הופכים לסופטוור בעזרתם. זה משהו שהם כבר הצליחו לקבל מה-FDA אישור על שני מדדים, זה מדהים, תוך 45 יום, וזה בדיוק האקוסיסטם שאנחנו מחפשים כדי להשאיר את הענן הבריאות שלנו. עוד משהו שמבחינתי זה בדיוק הפשן, שיתוף פעולה שלנו עם מערכת החינוך במדינת ישראל, לקחנו מעל 30 בתי ספר בפריפריה, ועזרנו בכל תהליך לימוד השפה. תראו איך זה נראה. תראו, זה דקה, אז אני אדבר תוך כדי, אבל שוב, סביבה שפותחה יחד עם מערכת החינוך, על בסיס כל הכלים שנמצאים אצלנו במרכז הפיתוח בישראל, הרעיון הוא באמת להעלות משימה לתוך הטים שלנו, אותה ילדה, אותו ילד יושבים, הם יכולים להיות בכיתה, הם יכולים להיות מהבית, לקרוא את המשימה, להקריא אותה, המורה בסוף רואה איזשהו דשבורד, או המורה, רואים איזשהו דשבורד בסוף על כמה השמטות היו, כמה הגיות שגויות וכו' וכו'. עד פה זה נחמד בכל מה שקשור לניתוח ולהסקת המסקנות. היופי שאנחנו מסתכלים היום, היכולת הזו נקראת progress learning, ככל שהזמן מתקדם ואנחנו עוברים לג'נרטיב AI, מה שאנחנו רואים זה שעכשיו המערכת מוציאה עוד ועוד משימות שהן רלוונטיות לקשיים הספציפיים של הילד או הילדה. זאת אומרת, מצד אחד זה או שמחזקים להם את החוזקות, או שאנחנו מזהים בדיוק את הקשיים, ומוציאים עוד ועוד משימות, יש את זה בעברית היום, באנגלית ובערבית כבר. סליחה? לשימוש כללי לחלוטין. אני מניח שאם יש משהו שרובכם מכירים זה את זה, בשונה מהוועידה האחרונה שהצגתי, ששם פחות הכירו את זה ויותר התחברו לצד ה... של התעשיות המסורתיות, אז דיברתי על כן, איך אנחנו עוזרים למפתחים, דרך GitHub Copilot ו-Copilot Lab, לוקחים את הרפוזיטורי של הקוד שלנו, ובעצם עוזרים בדיוק כמו בפרדיקשן, באופיס, להשלים את שורות הקוד. פה בעצם במצגת, לפני קצת פחות מחודשיים, זה היה נראה שחשפתי את 90% מהקהל פעם ראשונה לשיתוף פעולה של מייקרוסופט עם OpenAI. זה נראה כאילו שבאמת לא הכירו את זה, לא שמעו על זה, ואמרתי, תראו, זה מייקרוסופט היא המשקיעה הגדולה ביותר ב-OpenAI, והנה אחד מהתוצרים הכי קריטיים בעידן הזה של Do More With Less. ופאסט פורוורד, קצת פחות מחודש, ופתאום רובכם קראתם, מייקרוסופט משקיעה מיליארדי דולרים ב-OpenAI, הופכת להיות השייר הולדר לבריאות המרכזי של החברה, ופתאום כלים כמו ChatGPT הפך להיות הכלי הכי פופולרי, שבוע שעבר כבר קראתי שעברו את ה-100 מיליון משתמשים, אבל אני יכול להבטיח לכם שבאותה ועידה, מרבית הקהל לא באמת הכיר לא את הכלים ולא את המונחים, וזה בסך הכל בתקופת זמן שיפסית.
אז OpenAI ומייקרוסופט ביחד. אז המטרה המרכזית הייתה באמת להנגיש לכם ולהנגיש לארגונים הגדולים את הכלים הכי מתקדמים היום בעולם של בינה מלאכותית. החלק היותר יפה למי שמצליח לראות ולקרוא וזה מעניין אותו, אם תסתכלו על המישן והוויז'ן של שתי החברות, Ensure that artificial general intelligence benefit humanity and empower every person and every organization on the planet to achieve more, זה נראה ולא במתכוון ולא במתוכנן שיש הלימה מאוד מאוד טובה בין שתי החברות. אבל עדיין מאוד חשוב לי להסביר לכם את ההבדל רגע בין השירות שמייקרוסופט השיקה בשם Azure OpenAI לבין OpenAI. אז OpenAI בהגדרה, אני מניח שאתם מכירים את זה, הוא כנראה לא המקום שבו תפתחו יישומים שהם לסביבות פרודקשן. זה מגיע הרבה יותר לעולם של ניסוי ובחינה, מאשר תפיסת העולם של Azure OpenAI שמסתכל על Enterprise Grade Service, ושאני אומר Enterprise Grade Service, אני אתן מספר דוגמאות. הדוגמה הראשונה היא שבתוך השירות הזה יש pre-trained model, ואתם צריכים לזכור, we eat our own dog food. בסדר, היכולות של OpenAI כבר רצות במייקרוסופט הרבה מאוד זמן אצלנו פנימית, בין אם זה בתוך הבינג שאתם תראו בקרוב, בין אם זה באופיס, בין אם זה בטימס שכבר הושק, וכמובן בהרבה מאוד use cases כמו שראיתם בתוך העננים התעשייתיים. אז הרעיון הוא באמת לתת out of the box pre-trained model כאלה שבסוף יעזרו לכם להיות הרבה יותר מהירים בהשקת היישומים שלכם. הדבר השני, פיתחנו API נורא פשוט, אחוד, כזה שייצר לכם אינטראקציה, כדי שהאינטגרציה לאפליקציות שלכם תהיה קלה ומהירה יותר. הדבר השלישי, זה שאתם יודעים שיש הרבה use cases סביב בינה מלאכותית שהן רלוונטיות, כנראה לקוחות שחיים בסביבה רגולטורית או מדיניות כזאת ואחרת, ולכן בפנים יש הרבה מאוד כלי compliance וסקיוריטי. מבחינת סקייל, כמובן שהשירות הזה, צריך לזכור, מדובר פה בכמות GPU עם אדירה. השירות הזה בנוי לסקייל אדיר, גם ברמת התנועה וגם ברמת הדאטה, ולאסט בט נוט ליסט, מה שנקרא Responsible AI. אנחנו מטמיעים הרבה מאוד יכולות בתוך השירות בצורה מובנית, כמו content filterים לדוגמה, כדי שבסוף אתם תוכלו להרגיש בנוח שאתם מפתחים יישומים של AI בצורה אחראית ונכונה. זה הושג גם שבוע שעבר, Teams Recap. זה בגדול, אם אני מפשט את זה, כמו לשלוח את העוזר האישי שלנו, העוזרת האישית שלנו לפגישה, אפרופו doing more with less. אנחנו לא צריכים להיות נוכחים בכל פגישה, ובעצם אנחנו מייצרים שיחת ועידה, המערכת מתמללת את הכל, אבל הרבה יותר חשוב מזה, גם מסמנת את האקשן אייטמים שרלוונטיים לאלון, שולחת לי את זה בסוף במייל, מה בדיוק אני צריך לעשות ומה היו החלקים שרלוונטיים אליי, אנחנו נראה עוד ועוד יישומים שקשורים לשימוש הזה. בגלל קוצר הזמן אני אסיים עם השקף הזה, תראו אנחנו חיים במזרח התיכון, והמדינות השכנות שלנו כנראה התברכו בגז ונויל, אנחנו קצת פחות, אבל התברכנו במשהו לא פחות חשוב מגז ונויל, וזה תעשיית ההייטק שלנו. וזה משהו שאנחנו מחויבים פה ביחד לשמור על זה, ולעבוד כקהילה אחת, ואני שמח על היוזמה הזאת של הקהילה שהוקמה, כדי השם שניתן לנו לפני הרבה שנים של סטארט-אפ ניישן, יעבור בקרוב מאוד להיות ה-AI ניישן. וזה באמת החוזקה שלנו. אז הצעתי פה לכם, היא לראות במייקרוסופט כפלטפורמה, פלטפורמה שתשרת אתכם טכנולוגית, שתעזור בסקילינג ובהכשרות, שתעזור במודלים העסקיים והשיווקיים, והבקשה היחידה מכם זה תאמצו את זה, תאתגרו את עצמכם, תאתגרו את המודלים, תאתגרו אותנו, כדי שבאמת נביא חדשנות שלא נראה קצת כדוגמתה. אז תודה רבה לכולם, שיהיה אחלה יום פה.
תודה רבה, אלון. עד שתיים. עבר אוטומטית. עמית, תגיד, שמעת על הטכנולוגיה החדשה הזאת שאפשר לרשום במלל חופשי ושתופיע לנו תמונה? כן, ב-2021. וואלה, צודק. ותגיד, אתה מכיר את התמונה של נערה עם עגיל פנינה? של באמיר? ברור. מי לא מכיר? חשבתם פעם איך נראה הבית של נערה עם עגיל פנינה? לא, מעניין. אז היום, עם Generative AI, אנחנו יודעים שאפשר לקבל הרבה יותר, ובעצם למעשה אפשר לדמיין ולקבל השראה מהקונספט ומתמונה ומסגנון אמנותי, ולראות איך נראה חלל או איך נראית דמות, ממציאות לרעיון. אבל תכלס, עמית, זה עוד כלום לעומת מה שעשית בחודשים האחרונים. אתה יכול לשתף את הקהל שלנו עם מה שעשית? בשמחה. אז אנחנו בעצם, מה שראינו כאן זה את היכולות של דלי, עוד שנייה נדבר מה זה, של ב-Outprint, ועכשיו אנחנו נראה דוגמה קטנה איך אפשר בעצם לחבר בעצם המון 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 שירותים של מייקרוסופט, כדי לייצר AI משמעותי. OpenAI הוא נחמד, אבל אם אנחנו רוצים לבוא ולבנות משהו משמעותי, אנחנו צריכים להשתמש בכל הכלים שמייקרוסופט מאפשרת לנו. אז מה שעשינו פה, בעצם בנינו את היכולת לקחת כל דמות וירטואלית, ולתת לחיים, במה שנקרא fine-tuning, או מאוד מאוד צריך להסתכל על המאמר של WebGPT, איך בעצם לוקחים את אותו OpenAI ונותנים לו יכולות חדשות. אז אתה בוחר מבינג את הוויקיפדיה שאתה אוהב, מייצר דמות, ותוך רגע אתה יכול ללכת ולדבר איתה. במקרה הזה לקחנו את הארי פוטר, ועכשיו אתה יכול לשאול אותו כל שאלה, הוא ענה לך כל תשובה אי פעם, וגם חיברנו את זה למנגנון סמנטי שהוא גם יכול להגיב בהתאם. הצבנתם אותו, אמרתם לו דברים נחמדים, הוא יגיב בהתאם. כזה זה אנחנו שואלים אותו, למשל, מי זה לורד וולדרמור, אז מי הסאונד גם הייתם שומעים שהוא מדבר, כי גם את זה חיברנו, אבל לא קריטי. ואז אמרנו, טוב, אנחנו רוצים לעשות גם משהו בסקייל. בעולמות אין רק דמויות מפורסמות, למשל יש קלאסים כמו אורקים או מפלצות. מה אם נרצה להרים עולמות שלמים וירטואליים? תחשבו על עתיד המשחקים. אז בעצם נתנו גם במנוע הזה אפשרות לדמות להגיב אליך, אם היא אוהבת אותך, שונאת אותך. במקרה הזה לקחנו דמות שמאוד מאוד לא אוהבת אותנו. ואז אנחנו בעצם מדברים איתה, והשיחה נהיית מאוד מהר, מאוד לעומתית, מאוד לא אוהבת אותנו. נראה עוד תגובה אחת, ואז נראה קדימה, אנחנו... כל הדברים האלה כמובן הם auto-generated, והדמות בעצם יש לה יחסי אהבה סינה עם הדמות שלנו, זה שוב, היכולות של מייקרוסופט, ביחד עם OpenAI, יוצרות מוצר מושלים. רגע, רגע, עמית, אנחנו מדברים פה על Responsible AI, לא נרשה את השפה הזאת, אבל אנחנו עוד לא הצגנו את עצמנו. עמית? אז אני ה-CTO של מייקרוסופט פור סטארט-אפ בישראל. ואני מנהלת קהילת המפתחים במידל איסט ואפריקה, ומנהלת תחרות יזמים, מיראז' 45 פלוס. אז באמת אמר כאן אלון שהשקענו הרבה כסף ב-OpenAI, כמה זה הרבה כסף? זה לא 10 מיליארד דולר, זה 11 מיליארד דולר. 10 מיליארד דולר שמנו פשוט לאחרונה, ממש כשהוצאנו את השירותי מסחור שלנו, אבל שוב, אנחנו אומרים OpenAI, OpenAI, אבל מה זה OpenAI? אז OpenAI זה חברה שבעצם הקים אילון מאסק, מי ששמע על טסלה, על ספייסיקס, ויותר מי שמוביל אותה היום זה סאם אולטמן, מי שבא מעולמות הסטארט-אפים, שמע על YC Combinator, זה היה המנכ״ל האגדי. בעצם, חוץ מזה גם מעבדת מחקר, בשביל זה קוראו לה OpenAI, כמו Open Source, והיא בעצם מנגישה את כל המאמרים שלה לקהל הרחב, איך הם עושים דברים, למה הם עושים דברים, וגם safety and policy, האם רובוט יכול להיות באונסר במועדון, האם רובוט יכול להרוג בן אדם, הם עושים, יש להם גם תחום ממש עוד זרוע כזאת, וכמובן commercial services, שזה חלק מהסיבות ששמנו 11 מיליארד דולר, כדי לקבל בלעדיות על המסחור של הדבר. מעבר לכל מה שראיתם, הם גם בנו רובוט שיודע לפתור קוביה הונגרית, לייצר מוזיקה, יש מאין, וגם AI במשחקי מחשב. עכשיו, רובכם תגידו, AI במשחקי מחשב קיים כבר המון המון שנים. אבל מה שמיוחד פה במשחק הזה שיקרא דוטה, שזה 5 שחקנים אנושיים צריכים לדבר אחד עם השני כדי לנצח 5 שחקנים אנושיים אחרים. ומה שהם הצליחו לייצר זה פשוט 5 AI, 5 מערכות בינה מלאכותית, שמדברות אחד עם השני,
אבל עזבו את זה, אני מסתכל על הבוס הגדול שלי, ביל גייט, שאומר שזה מדהים. אוקיי? עצם זה שחמש AI יודעים לתאם ביניהם ולנצח ב-99.9% במשחקים, זה הישג לא נורמלי. אבל אנחנו אומרים GPT, GPT, GPT. מה זה GPT? אוקיי? בסוף זה Generative Pre-Trained Transformer. אם עד היום, ולא ניכנס כמו אתם יודעים, לדאטה סיינס, אם עד היום היינו שמים מיליון תמונות של זה, מיליון תמונות של חתול, למחשב, וזה מיליון תמונות של כלב, אמרנו, לא, אנחנו לא הולכים לסופרווייז, אנחנו הולכים לאנסופרווייז ופרי-טריינד, ואנחנו הולכים פשוט לתת את כל הדאטה הזה למכונה, והיא תבין לבד, כמו שאנחנו מבינים בתור ילדים, מה קורה שם. GPT-2, כמו שאמרנו, זה הכל אופן סורס, נמצא לכם בטלפון, אתם מכירים את זה שאתם משלימים הודעה וזה תמיד שגוי? אז זה GPT-2, הוא אומן על 40 ג'יגה של מידע, ובגלל זה אולי כזה חדשני. GPT-3 אומן על 45 טראבייט של מידע, במקום 1.5 מיליארד פרמטרים, יש לו 175 מיליארד פרמטרים. אולי זה לא אומר לכם יותר מדי, אבל GPT-4 הוא כבר עם 100 טריליון פרמטרים. אבל הפרמטרים האלה זה מה שמאפשר לנו בעצם את היכולות המדהימות שאנחנו רואים. אז בואו שנייה נפרק את זה לכמה אלגוריתמים עיקריים. אז יש לנו GPT-3, 3.5, עוד מעט 4, הוא יודע לקחת בקשה באנגלית ולייצר טקסט סביבה. הוא יכול לכתוב לכם אימיילים, בדיחות, מרקטינג. מצד שני, יש לנו את היכולות לייצר אקשן אייטמס, מה שנקרא קודקס. אתם יכולים לקחת ולייצר גם קוד. אוקיי, אתה יכול להגיד לו, תייצר לי שאילתה שמוצאת מטבלה, מי בטקסס קוראים לו ג'יין. אוקיי, הוא פשוט תכתוב לכם את הקוד. אנחנו נראה, מאוד מאוד צריך גם להסתכל בעיקר על הקוד, שם בעצם גם בנינו את קופיילוט עליו. ובצד השלישי יש לנו גם את כל האימג' ג'נריישן, מה שנקרא דלי, שהוא בעצם יודע לקחת תמונה, הוראה פשוטה ולייצר ממנה תמונה. אבל אז נשאלת השאלה בעצם, למה מייקרוסופט, איפה החיבור? ופה אני כבר אתן לעדי להסביר. תודה רבה, עמית. אז כמו שאלון הציג זה אתה, מייקרוסופט עשתה את השיתוף, היא חברה ויצרה את השיתוף האסטרטגי עם OpenAI, כדי להאיץ את הפיתוח של טכנולוגיות בינה מלאכותית, ולהנגיש את ה-AI לכלל האנשים. והשיתוף פעולה הזה בא לידי ביטוי בשלושה תחומים, או במספר תחומים עיקריים. הראשון שבהם הוא יצירת פלטפורמה של בינה מלאכותית, שמאפשרת למפתחים להגיע לכלים וליהנות מהבנפיט שלהם. התחום השני זה להאיץ את המחקר ולעבוד ביחד בשיתוף פעולה על פרויקטים מחקריים, בעיקר בעולמות של voice recognition ושל עיבוד תמונה ושפות, ועוד מגוון, סט, מגוון של תחומים של בינה מלאכותית. והשלישי זה accessibility, בעצם להנגיש לארגונים את היכולות, את הכלים, כדי שנגיע למשתמשי הקצה שיהנו מיתרונות של AI. אז אם אנחנו סוקרים את ציר הזמן, אנחנו רואים שב-2019 הכרזנו על השיתוף פעולה האסטרטגי. ב-2020 הוכרזו הטכנולוגיות של GPT, של דלי. ב-2021 אנחנו כבר בתוך מייקרוסופט התחלנו להטמיע אותם בתוך הכלים שלנו, בין אם זה פאוור פלטפורם, גיטאב ועוד כלים אחרים, וממש לפני שבועות, ככה שזה יצא לנו תזמון מצוין עם המיטאפ שהפך לכנס, עשינו את ההכרזה של Azure OpenAI Service. אז דיברנו על הכנסה לתוך הכלים שלנו, ולמעשה כל החלק הראשון של היום שלנו, היום, מתמקד באיזה שינויים OpenAI, בינה מלאכותית, יביאו לתחומי החיים. מה שאנחנו רואים פה זה כלי של מייקרוסופט, בשם מייקרוסופט דיזיינר, שהוא לוקח ומנגיש את כלי העיצוב לאנשים שאין להם רקע עיצובי. ויחולל אחת מהמהפכות. אז אם דיברנו על מעצבים, אנחנו יכולים לראות את ההכרזות, את אחת מההכרזות של סאטיה בבילד האחרון, בכנס מפתחים שלנו, שבו הוא מראה איך כל בן אדם או בת, או בת אדם יכולים מסרטוט על מפית לייצר אפליקציה. אוקיי? אנחנו מנגישים, עוזרים למפתחים להתעסק במה שחשוב, בלוגיקה, בליבה, ומסרטוט ממש קל, כל אחד יכול לייצר אפליקציה, לייצר מספר מסכים, לשמור ולהתעסק בלוגיקה. אם אנחנו מדברים על לוגיקה, אז גם פה אנחנו נמצאים בבק-אנד, אנחנו רואים פה פאוור פלטפורם, שבה אנחנו, אם מפתחים צריכים לרשום פקודה, אנחנו יכולים היום לקחת שפה טבעית ולהפוך אותה לשאילתת קוד, לקווירי. אז דיברנו קצת על דיזיינר, דיברנו על מפתחים, הטכנולוגיה הזאת הולכת לחולל מהפכה, בכל אחת ואחת מאיתנו, שאנחנו מרגישים את זה בזמן הקוביד, למעשה, פגישות. הפתיג והכמות פגישות שעלו בזמן הקוביד, עלו ל-252% עלייה בכמות הפגישות. והיום, זה בעצם אחד מההכרזות שגם הוכרזו בחמישי,
אנחנו רואים איך Teams לוקחת את היתרונות של Generative AI, וגם פתרונות ה-AI האחרים, ויודעים לעשות לנו סיכום שיחה, תמלול שיחה, צמצום שיחה, לקחת את ה-Action Items מתוך השיחה, ולשלוח אותם כבר את המיילים, להכניס לנו לתוך הקלנדר, אם קבענו לעשות פגישות, ופשוט לעזור לנו להיות הרבה הרבה יותר פרודקטיביים. אז ראינו פה את סט הכלים שהיה לנו במייקרוסופט, מייקרוסופט AI, שאליו נכנסו גם OpenAI, וזה ייכנס לעוד טכנולוגיות או עוד פלטפורמות אחרות. לדוגמה, LinkedIn, לעזור לנו למצוא את העבודה, גם למעסיקים ולנו כמועסקים, את מקום העבודה המיטבי. או ניקח דוגמה את Xbox, כדי לעזור לנו ליהנות כמה שיותר משירותי, מפלטפורמת המשחק, שזה יהיה יותר פרסונלי. אז זה סקירה ככה של חלק משירותי ה-AI שלנו, ש-OpenAI נכנס גם לתוכם, לתוך ה-Cognitive Suite. ונראה לי שעשיתי פה קצת מישמש, דיברתי על הרבה טכנולוגיות AI, או Azure OpenAI. עמית, מה בעצם ההבדל? אז אני חובב one-pagerים וטבלאות. אז תראו, בגדול, OpenAI זה סטארט-אפ, כבודו במקומו המונח, יש לנו 49% שם, אבל זה לא מייקרוסופט. Azure OpenAI זה מייקרוסופט. אז כמו שאמרנו, אנחנו בעצם נותנים את כל המעטפת מסביב. אם אתם רוצים לבנות שירותים, שאתם יודעים שהם סקיורד, ואתם יכולים להביא אותם לאנטרפרייזים אחרים, לכל לקוחות S&P 500, או וכן הלאה וכן הלאה, בשביל לכם פריצות, זה אנחנו. אם אתם רוצים שיזדמין בכל מקום, זה אנחנו. אם אתם רוצים לנטר את זה, לראות אם השירותים למטה, למעלה, אנחנו. אם אתם רוצים לדעת איך בעצם לעשות לזה בילינג כמו שצריך, אנחנו. אותם, Inference ופיינטון, כל הטכנולוגיות שמניעות את זה, same, same. זה חלק מההשקעה שלנו וחלק מהשותפות האסטרטגית שלנו. כל הקטע של Responsible AI, של Safety System and Control, זה גם מעטפת שאנחנו ממש בונים, תחשבו על זה שאתם לא רוצים שלקוחות שלכם יקבלו מילים פוגעניות, או שיהיה להם רק סט מילים שהם רוצים לעבוד עליהם, אז זה גם משהו שכמה אנחנו רק מספקים. ובגדול, כל המודלים העתידיים, כולל GPT-4 וכן הלאה וכן הלאה, היו גם אצלנו וגם אצלם. אז בגדול זה המעטפת השלמה שמכינה אותנו לעולמות האנטרפרייז. אבל נמצא איתנו כאן מי שמובילה את עולמות המפתחים במי, אז איך זה ישפיע גם על המפתחים? כן, עמית. אז אנחנו ראינו עכשיו את GitHub Copilot. למי שלא מכיר, כמה רק ברמת יד, יש פה בעולמות הפיתוח, טכנולוגיה, CTO, VP, פרודקט, מדהים. אז זה הולכת להיות מהפכה בתחומים שלכם. למי שלא מכיר GitHub Copilot, בוא נלחץ על זה שנייה. רק רגע. מה שהוא עושה, הוא עוזר היום למפתחים להיות הרבה יותר פרודקטיביים. כמו שאתם רושמים במייל, וזה משלים לכם את השפה, את השורה, אז קו-פיילוט, התפקיד שלו, לעזור למפתחים, לרשום פונקציות של קוד, קומפוננטות שלמות, שזה מהפכה. היום זה רק משלים את השורה, ופה זה ממש עוזר למפתח שיהיה לו צי של רובוטים שכותבים לו את הקוד שלו. אם בעבר, כשמפתח היה נכנס למקום העבודה ומקבל overwhelmed מכמות הקוד שהייתה רשומה, היום אנחנו יודעים לקחת את אותו קוד, לתרגם אותו לשפה טבעית ולהבין מה הקוד הזה עושה. עוד דוגמה ממש שימושית, אנחנו רואים שהקצב והטרנספורמציה של כל השפות וכל הפריימורקים רצים בצורה מטורפת. היום באמצעות הכלי הזה אנחנו יכולים גם לקחת פתרון שמצאנו באינטרנט ולהמיר אותו לשפה אחרת, ממש כמו טרנסלייט משפות שונות, בין שפות. אז כל המפתחים שנמצאים בעיקר בבית, וגם יהיו היום בסשן של הערב, אל דאגה, אתם לא צריכים לחפש מקום עבודה חדש. מה שזה אומר, שהתפקיד שלנו צריך להשתנות. אנחנו מסתכלים פה על סטטיסטיקות שמראות שבחמש עד עשר שנים הקרובות, בארצות הברית לבדם, יהיה מחסור של מיליון מפתחים. וזה קורה בגלל שאינדסטריז שבעבר לא היו תוכנה, כמו ריטל, אנרג'י וכדומה, יש שם מעצה של טרנספורמציה דיגיטלית. זאת אומרת, הכלים שלנו יותר פרודקטיביים, ואנחנו צריכים לדלבר הרבה יותר מהר, והכלים באמצעות הג'נרייטיב AI יעזרו לנו לעשות את זה. אפילו אם אנחנו מסתכלים על סט הסקילים, אנחנו רואים שמפתח ודאב-אופס משנת 2019 עד 2024, שליש מהסקילים שלו כבר לא רלוונטיים. אנחנו זזים בקצבים ממש ממש מהירים. וכאן נכנס OpenAI Codex. הוא עוזר לנו להנגיש את כל ה-API'ים, הוא מאיץ לנו את תהליך הפיתוח, וזה משהו יתרון משמעותי, הוא מרחיב לנו את המעגל של המתכנתים ומתכנתות שיכולים להיכנס לשוק העבודה. אז עכשיו זה הזמן שכולם נשלוף מצלמות, מהר מהר, תשלפו מצלמות. ייי, אוקיי, אנחנו הולכים להראות לכם. בעצם גם יש פה עוד סלייד על סטארט-אפים למי שרוצה לפתוח, אז עוד שנייה, נראה. קודם כל מי שרוצה ללמוד, ראינו מקודם את השקף, הוא יוביל אתכם, לאיך לקחת את הטכנולוגיה הזאת אליכם הביתה ולהשתמש בה.
זה, כמו שפתחתי, לתוכנית הסטארט-אפים שלנו, קוראים Founders Lab, אחד אחורה. אם בא לכם, ראיתם את זה, אמרתם, וואי, אני חייב להקים סטארט-אפ, או, יש לכם כבר סטארט-אפ, ואמרתם, אני רוצה לשבת על הטכנולוגיות של מייקרוסופט, זה מדהים, ואני רוצה להשתמש בזה בחינם, ובעוד שלל השירותים שלנו, אז זה הקוד שלכם. קהילת המפתחים, אנחנו נשים לכם אותה גם בחוץ, אתם מוזמנים לסרוק ולקבל את כל המידע על הטכנולוגיות החדשות, וכאן אתם רואים QR קוד לאירוע שיערך בשבוע הבא, 13 לשני, שנעשה צלילה לכל הטכנולוגיות, עם case studies, דמויים ועוד. אז תודה רבה לכולם. תודה רבה. ותהנו היום. היי. זו חברה שאנחנו מלווים בארצות הברית, בקרב בנות בגילאי 10 עד 14 שמשחקות ברובלוקס, והשאלה הייתה, כשאת תקבל את דמי כיס, מה את מעדיפה לקנות? האם את מעדיפה לקנות בגד לעצמך, או בגד לאבטרית שלך ברובלוקס? 66% מהילדות בגילאי 10 עד 14 אמרו שהן מעדיפות לקנות לאבטרית שלהן בגד, לפני שהן קונות לעצמן. שוב פעם, תנו לזה רגע לשקוע, זה מתחבר בדיוק למה שהוא אמר. 66% אמרו שהן מעדיפות לקנות בגד לאבטרית על פני עצמן. זה מראה קצת לדעתי על לאן העולם הולך. רגע, בוא נראה זה עובד. טוב, אז ננסה לדחוף את זה ב-20-25 דקות. מה שאני בא לדבר במילה עליי, משה רדמן, אני מנכ"ל של סטארט-אפ שמפתח משחקים לטיפולים מנטליים באמצעות VR, ויש לי חברה שמלווה ארגונים, בעיקר בינלאומיים, בעולם של הטמעת חדשנות. זה QR, מי שרוצה קצת פרטים וכן הלאה יכול לסרוק. מה שאני רוצה לדבר ב-20-25 דקות הקרובות, זה קצת על AI והרבה על Generative AI, ועל למה דווקא עכשיו, בסוף 2022, תחילת 2023, פתאום קרתה ההתפוצצות הגדולה הזו. דרך אגב, זו התפוצצות, מה שאנחנו רואים עם ChatGPT ומידג'רני וכל הדברים האלה, זה התפוצצות שבקרב אנשי AI קרתה כבר לפני 3 ו-4 שנים, שהמציאו את הטרנספורמרים וכל מיני מודלים וטכנולוגיות שעשו שם דיסטרפשן, אבל אנחנו, בני האדם הרגילים, לא הרגשנו אותה. GPT-3 קיים כבר יותר משנתיים, אף אחד לא דיבר על GPT-3 עד שלא בא ChatGPT, והנגיש את הטכנולוגיה להמונים, אוקיי? אז זה בעיניי ציטוט מעניין להתחיל איתו. חבר'ה, ליד הזה, תהיו קצת בשקט, אבל בסדר? ציטוט שאפשר להתחיל איתו, סטיבן הוקינג, חוקר, אחד האנשים החכמים בעיניי, שהיו בהיסטוריה, אומר ש-AI זה יכול להיות הדבר הכי טוב שקרה לאנושות, יכול להיות גם הדבר הכי רע שקרה לאנושות, תלוי באיך אנחנו נתמודד עם הדבר הזה, גם אילון מאסק, גם בחור שעשה איזה דבר או שתיים בחיים, אומר ש-AI זה יכול להיות מה שיביא את קץ האנושות. אז אני אתחיל רגע מכוכבית קטנה, ואני אדבר גם בכמה מילים על הסכנות של AI. AI זה מגניב, מייקרוסופט, אופן AI, AI 21 Labs, הכל סבבה, אבל AI הוא גם דבר מאוד מאוד מפחיד, שיכול לערער משמעותית, אם נועם דיבר על זה שהעקרונות בסיס שלנו כאנושות הם לא יציבים, אז זה היום, באינטרנט של היום, שמי שכותב את התוכן, אלה שאומרים כן חיסונים, לא חיסונים, כן משהו, לא משהו, הם בני אדם. תחשבו שבעוד שנה, יושבים מאחורי ChatGPT'ים, עוד מיליונים, שכל אחד כותב מיליונים של תכנים, כי זה Generative AI, אז אפשר לכתוב בלי סוף, ואז בכלל מורערת לגמרי התפיסה שלך לגבי מה נכון ומה לא נכון. אז זה בעיניי משפט מאוד טוב. אם אנחנו מסתכלים רגע אחורה, AI זה משהו מאוד מאוד ישן. הרבה פעמים שואלים אותי, בעיקר מנהלים מבוגרים קצת, מאיפה זה בא ה-AI הזה? אז סתם בשביל לסבר את האוזן, AI זה משהו שהתחיל בשנות ה-50. וכמו כל טכנולוגיה, הייתה התלהבות מאוד גדולה, בעיקר בקרב חוקרים, לא הייתה שום ישימות טכנולוגית ליישם את מה שהם דמיינו, כי early adapters, ראיתם מקודם את דייוויד בוי, ה-early adapters רואים דברים, גם סטיב ג'ובס דרך אגב, תעשו ביוטיוב אחר כך, גם סטיב ג'ובס דיבר על האינטרנט לפני 30 שנה, שאף פעם לא הבין מה הוא רוצה, המראיין מסתכל עליו ואומר לו, what the fuck, על מה אתה מדבר? הוא אומר, אנשים יקנו מכאן, ואנשים ינהלו את החברויות שלהם מכאן, ועל מה אתה מדבר? לפני שנייה יש פה בקושי דבדפן, נטסקייפ, מאפן, ואתה מדבר, לא היה מובייל בכלל. אז early adapters תמיד ראו לפני כולם, וגם טיורינג ומקארתי ואחרים, עוד בשנות ה-50, ראו AI אחר לגמרי ממה שכל השאר ראו, אבל הטכנולוגיה לא אפשרה לדבר הזה להבשיל, ולקח הרבה מאוד שנים עם אבולוציות כאלה ואחרות, עד לנקודה שאנחנו נמצאים בה היום, שבה באמת בשנתיים, שלוש האחרונות, זה לא סתם,
באמת רואים ש-AI כטכנולוגיה הגיעה לאיזושהי נקודת הבשלה שהולכת כנראה לשנות מהותית את האופן שבו אנחנו חיים. אוקיי? העולם שאני נולדתי אליו והעולם שאבא שלי נולד אליו הוא פחות או יותר אותו עולם. נכון, לי היה סמארטפון, אולי היה לו סמארטפון, לי היה אינטרנט, אולי היה לו אינטרנט, אבל בתכלס, הגאפ הזה בין דורות, הוא היה גאפ שאפשר לעבור, הנה עובדה שיהיה בריא, הוא חי, והוא מצליח להתמודד עם זה. העולם שהוא חווה, ואבא שלו חווה, גם אם תחשבו על זה, הוא גם לא השתנה דרמטית. היה הכל כמה שנים איזושהי המצאה משמעותית. העולם שאנחנו חיים בו, והעולם שהילדים שלנו יגדלו בו, הוא עולם אחר שאי אפשר אפילו לדמיין. כי ברגע ש-AI נכנס לתמונה, התמונה משתנה לגמרי, וזה מה שאני רוצה להסביר. אז קודם כל, למה זה קורה? שמתי פה שקף שבעיניי ממחיש בצורה טובה. זה המודלים השונים של NLP לאורך השנים, אוקיי? מ-2018, יש פה גם את ה-21 Labs, מ-2018 היו מודלים, והם כל פעם קצת גדלו, כל פעם אימנו מודל AI, אני מדבר עכשיו ספציפית על AI כשפה, אוקיי? יש מודלים לקומפיוטר ויז'ן ודברים אחרים, אני מדבר ספציפית על NLP, Natural Language Processing, שזה מודל שיודע שפה. אז אימנו מודל קצת יותר גדול, וקצת יותר גדול, וקצת יותר גדול, והבשורה לא הגיעה. היא בוששה לבוא, מה שנקרא, אוקיי? ואז הגיעו OpenAI עם GPT-3, שכמו שאתם רואים, הוא גימד, בכוונה שמתי את הכל על אותו גרף, הוא גימד לגמרי כל דבר אחר, ופתאום הבנו שAI יודע לעשות דברים שאפילו לא חלמו עליהם. אוקיי, GPT-3, אמרתי, הוא כבר יותר משנתיים, היכולות שלו היו קיימות. הסיבה, דרך אגב, ש-ChatGPT יצא לפני חודשיים, ודלי 2 יצא לפני 8 חודשים, זה לא כי OpenAI, זה גם משהו מצחיק שקצת נתפס בתודעה, זה לא ש-OpenAI חברת מוצר, היא לא הולכת להתחרות בגוגל עם ChatGPT, זה לא הפוקוס שלה, היא רוצה להיות התשתית של עידן ה-AI, היא רוצה להיות הענן של עידן ה-AI, זה גם הסיבה שהיא חברה למייקרוסופט, היה פה סקופ דרך אגב, שלא שמתם לב בהתחלה, מישהו פה אמר שהם קנו 49%, זה לא פורסם, הם מתכחשים לזה, אז היה פה סקופ, תוציאו לעיתונות. בקיצור, OpenAI רוצים להיות התשתית של הדבר הזה שנקרא AI, והם יצאו עם ChatGPT ועם דלי, כי הם ראו שבמשך יותר משנה וחצי, GPT נמצא בחוץ, GPT-3, ואף אחד לא עושה איתו שום דבר מעניין. אז הם אמרו, בואו תראו, בואו תראו מה הדבר הזה מסוגל לעשות, והם הוציאו לעולם את ChatGPT, והם הוציאו לעולם את דלי. עכשיו, הגרף הזה, מפה והלאה, כבר היום יש מודלים של גוגל, זה 175 מיליארד פרמטרים. פרמטרים במילה, המודל, יש לו נקודות כאלה שהם כמו נוירונים, בסדר? זה הרעיון של מודלים כאלה של רשתות נוירונים. יש לו נקודות, כל נקודה היא כמו נוירון, 175 מיליון, מיליארד פרמטרים, זה 175 מיליארד נקודות כאלה, אוקיי? יש כבר מודלים של 400 ו-500 ו-600 שעובדים עליהם בגוגל ובמקומות אחרים, כולל במייקרוסופט, וזה קצת מזכיר גרף אחר. מה הגרף הזה? לקחתי את המהירות של האינטרנט לאורך השנים. אתם רואים את השיפוע כאן? במשך המון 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 שנים, האינטרנט לא זז. האינטרנט קיים משנת 69, קראו לו ארפנט פעם, כלום, 20KB, 30KB, 50KB פר שנייה. זאת אומרת, כמות הקילובייטים שאתה יכול להעביר לשנייה. 100KB, 200KB, היום כמה אנחנו? 1 ג'יגה לשנייה, וכבר מדברים על זה, זה יגיע ל-5 ו-10 ג'יגה לשנייה. אוקיי, הגרף הגיע, נקודת הקפיצה הגיעה פה, ב-10 שנים האחרונות, ואתם רואים מה זה עושה לעולם. אותה נקודת קפיצה, אנחנו רואים עכשיו ב-AI, רק שהנגזרות לעולם הן הרבה הרבה יותר משמעויות, ואני אסביר למה. אז קודם כל, AI הוא רלוונטי לכל תחומי החיים שלנו, הוא רלוונטי לכלכלה, בעוד שנה, שנתיים, 3, 4, 5, 10, לדעתי הרבה לפני, כשאתם תיגשו לבנק ותבקשו הלוואה, זה לא פקיד או פקידה שיושב ממול ואומר, טוב, אתה לקוח סוג 3, לא יודע אם אתם יודעים, בבנקים יש סוגים, סוג 3 או סוג 4, יש לה כזה מספר לנציגה, של איזה 3 או 5 סוגים של לקוחות, ולפי זה היא מחליטה איך להתנהג איתך ומה מותר ומה אסור לו, לא, יישב מודל שיבין בדיוק מי אתם ומה אתם, וייתן לכם הלוואה או לא ייתן לכם הלוואה. זה נכון לגבי אנרגיה, זה נכון לגבי תחבורה, וכל אחד מהתחומים האלה ברגע שהAI ייכנס, זה משנה בנגזרת המון המון המון, כמובן נכון לגבי חינוך, אני לא אכנס, זה דיון שלם. לקחתי שני יוז קייסים, אחד זה רכב אוטונומי. לכאורה, כמובן רכב אוטונומי, אם הוא יצא לפועל, זה רק AI. יש היום רכבים אוטונומיים, לא יודע אם יצא, מישהו יצא לו לראות רכב אוטונומי נוסע? אז לי יצא כמה פעמים בסן פרנסיסקו, בסן פרנסיסקו רכבים אוטונומיים נוסעים ברגיל, זה כאילו חלק מה-day to day שלהם, והסיבה שרכב אוטונומי לא עולה לקרקע ומתחיל להיות מבצעי, זה לא כי אין יכולת, יש יכולת היום לרכב אוטונומי סבבה פלוס,
זה כי אנחנו כבני אדם, תודעתית, אפרופו ההתגוננות של המוסדות לימוד וכן הלאה, אנחנו תודעתית לא מוכנים לתפוס את העניין שרכב יהרוג ילד שחוצה את הכביש בטעות. זה שילד שיקור בן 17 יהרוג אותו, 1,200,000 הרוגים בשנה, זה אנחנו סבבה, אבל שחז ושלום מחשב יהרוג בן אדם, זה אנחנו לא מוכנים תודעתית, ולכן רכבים אוטונומיים לא עולים לכביש. עכשיו, דוגמה כמו רכב אוטונומי, ברגע שדבר כזה יוצא לפועל, והוא יצא כנראה מהר מאוד, רק עניין של רגולציה, שימו לב לכמה דברים קורים. דבר ראשון, זה משנה לחלוטין את כל שוק הנדלן. למה? כי אם אני יכול עכשיו לנסוע ברכב אוטונומי ולישון, או לעבוד תוך כדי נסיעה, אז לא כזה משנה לי, 40 דקות נסיעה, שעה נסיעה, שעה וחצי, מה אכפת לי? אני גם ככה עובד או ישן. ופתאום כל העלויות של מרכזי ערים יכולות להשתנות, אוקיי? זה משנה לחלוטין את כל עולם המדיה. למה אתם חושבים שטסלה משקיעה כל כך הרבה, מי שיצא לו לנסוע על טסלה בטח רע, למה היא משקיעה כל כך הרבה במערכת מולטימדיה חכמה ומטורפת? כי אם אתה יושב שעתיים באוטו ולא עושה כלום, אתה תקנה משם, אתה תראה משם טלוויזיה, והופ, טסלה הפכה להיות האנדרואיד וה-iOS של רוב השעות שאתה מפוקס. את כל הקניות שלך והסידורים אתה תעשה מהטסלה, דרך המערכת הפעלה שם. אז משהו קטן כמו רכב אוטונומי, הנגזרת שלו בנגזרת שנייה ושלישית ורביעית וחמישית על העולם היא אסטרונומית. עכשיו תחשבו באותו אופן על רפואה, תחשבו באותו אופן על חינוך. למה הדבר הזה קורה? כי עד היום מה שמשנה באמת AI מכל מה שאנחנו מכירים, זה שכל הטכנולוגיות האחרות, אינטרנט ולפני זה פאקס ולפני זה רדיו וכתב ודפוס, כל הדברים האלה, מה שהם עשו, הם עזרו לנו, בני האדם, לתקשר בצורה טובה יותר. כשאלברט איינשטיין ישב במעבדה וניסה לפתור בעיה, המקסימום שהוא יכל לעשות זה להרים טלפון ולהתייעץ עם חבר בסטנפורד, או להדפיס במדפסת מאמר, לשלוח בדואר ולקבל אחרי שבוע פידבק. ואז הגיע האינטרנט, ובאינטרנט פתאום אתה יכול לייצר הרבה מוחות שחושבים ביחד בזמן אמת. אבל עדיין, מה המגבלה? המוח של אנשים. עדיין אנשים היו צריכים לשים זמן ולחשוב על הבעיות. בעידן של AI, אני לא צריך רק אנשים. אני יכול לקחת את כל הידע של איינשטיין וניוטון וטסלה ומאסק וכל מה שהם כתבו וכל מה שהם פרסמו והכל, ולהחליט שאני מאמן עכשיו מודל שכל העניין שלו בעולם זה לפתור את בעיית האנרגיה. והמודל הזה הוא מאות אלפי אנשים הכי חכמים בעולם, 24 שעות ביממה, 7 ימים בשבוע, הוא עובד רק בדבר אחד. במה? בלפתור את בעיית האנרגיה. עכשיו, בו זמנית, עובד מודל אחר, עם אותם מוחות, עם אותם יכולות והכל, שהוא עושה בעיה אחרת, ועוד מישהו עושה בעיה אחרת, ופתאום אין את המגבלה הבסיסית הזאת של להתבסס על בן אדם בכלל. כי המוח של כולנו יכול לעבוד בו זמנית על מלא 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 בעיות, ולכן מישהו כמו סם אלטמן, שמי שמכיר, מכיר, מי שלא, אני אגיד במילה, היזם של OpenAI, אני חושב אחד היזמים המעוררי השראה הכי גדולים שיש לנו במאה הזו, ואנחנו נשמע עליו הרבה, הוא מדבר על זה שבעשר שנים הקרובות, כל בעיות העולם, שימו למה אני אומר, כל הבעיות שאנחנו כאנושות רגילים אליהם כבר 100 שנה, ייפלו בזו אחר זו. לא בעיה תיפטר. אחת אחרי השנייה, כי הוא אומר, ברגע ש-AI נכנס לתמונה, והוא עובד יחד איתנו, זה כמו קרן לייזר, שכל בעיה שנתמקד בה, ונמקד את הלייזר עליה, היא תיפטר. זה יכול להיות מחלות, זה יכול להיות בעיות אנרגיה, זה יכול להיות כל דבר, זקנה, וכן הלאה, כל דבר שאתם יכולים לחשוב עליו. ולכן, באמת, מי שמתעסק עם AI ורואה את היכולות שיש שם במעבדות, מדבר על זה שתוך עשור או שתיים, כל הבעיות שהעולם רגיל אליהן כבר עשרות ומאות שנים, פשוט ייפלו בזו אחר זו. עכשיו, זה לא שלא יהיה בעיות. יהיה בעיות אחרות, כמובן, אבל לא הבעיות שאנחנו מכירים. כמובן גם אריכות ימי. עכשיו, איפה בתוך הדבר הזה נכנס Generative AI, ולמה הוא מלהיב אותנו כל כך? אני לא אכנס להגדרה המלאה, אני רק אגיד במילה. Generative AI זה היכולת של AI, של בינה מלאכותית, לייצר תוכן יש מאין. למה זה תופס אותנו, תופס את הדמיון שלנו? כי אנחנו רואים פעם ראשונה, מכונה, מייצרת משהו, מאפס, שלא היה קיים. כשמישהו רואה, אני יכול להגיד אתכם על אמא שלי, שתהיה בריאה, היא בת 64, כשהיא ראתה פעם ראשונה תמונה במיד ג'רני של מישהי שהיא לא אמיתית, היא שאלה אותי 40 פעם. לא הבנתי, אז מותר לצלם אותה? אני אומר לו, לא, היא לא אמיתית. מה זה היא לא אמיתית? אז אסור לצלם אותה? היא לא אמיתית, היא לא קיימת.
לקחו מישהי ושינו לה, היא לא אמיתית, היא לא קיימת, אין מישהי דומה לה, היא סתם, האינטרנט הרגע המציא אותה. הדבר הזה שאינטרנט, מכונה, תוכנה, יכולה לייצר משהו יש מאין, זה לא משנה אם זה מוזיקה, או תמונה, או טקסט, או שיר, או מאמר, זה מה ששווה את הדמיון, כי זה בעצם מראה את הניתוק מהאדם. אני כבר לא צריך לעבוד ממש ממש קשה, ללכת, לצלם מישהו, לבקש מדוגמן או דוגמנית וכן הלאה. אפשר לייצר דברים יש מאין. עכשיו, זה נכון כמובן, זה פגש אותנו, הקהל הרחב, בטקסטים, ובתמונות, ובאודיו, וכן הלאה, אבל זה נכון לגבי הרבה דברים אחרים. היום עובדים, חברות עובדות, על לאמן מודלים, לעשות generative AI לתרופות, לייצר תרופה יש מאין, לתת את כל התשתית של ההבנה של השפה, מצד שני את כל המידע לגבי איזה תרופות עובדות, מה התופעות לוואי שלהן, מה המטרות שלהן וכן הלאה, ואז לבקש, עכשיו תמציא לי תרופה לדבר הבא. ומודל AI יחשוב, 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 ובסוף יהיה מודל שידע לעשות את זה. אז זה לא רק לדברים היומיומיים של אודיו ואימג'ים וכן הלאה וכן הלאה וכן הלאה, ולמה זה מסקרן ולמה זה מעורר לנו את הדמיון אמרנו, עכשיו לאן אנחנו הולכים? וזה החלק החשוב שאני רוצה להתמקד בו. השנה שנתיים הקרובות, ואני מתחבר לגמרי למה שנועם אמר, הולכות להיות שנים של התכחשות. ראיתם כבר, המוסדות לימוד אומרים שאסור, ועוד רגע יהיה רגולציה בכל המדינות, האיחוד האירופי תמיד רץ ראשון עם רגולציה, כי הם כאלה מיושנים ומנומנמים, טוב להם הרגיל, אז הם רצים עם רגולציה, וגם מדינת ישראל כבר הוציאה, עוד לא הבינו מה זה ChatGPT, וכבר הוציאו עמדה של רמות, רמות זה רשות משפט וטכנולוגיה, לפני 3 שבועות כבר הוציאו נייר עמדה. אף אחד בעולם עוד לא הוציא נייר עמדה, עוד לא מבינים מול מה מתמודדים, והם כבר מוציאים נייר עמדה. אז בשנה, שנתיים הקרובות, זה כנראה מה שנראה, אנחנו נראה הרבה מאוד ביקורת, הרבה מאוד חכמולוגים. הנה, מישהו שמע על גלקטיקה? שירים יד. גלקטיקה זה כלי של פייסבוק, מטה, שעלה ליום. כמה ימים לפני ChatGPT, ליום. זה צ'טבוט משוגע, לא נופל מ-ChatGPT, שיחקתי איתו, משוגע, שכל התכלית שלו בעולם זה לעזור לאקדמיים לכתוב מחקרים אקדמיים ומאמרים אקדמיים. בעצם הם ימנו את המודל רק על מחקרים, ואז אם אתה רוצה לכתוב מחקר, אתה יכול להתחיל לכתוב, הוא ממשיך לך והוא נותן רפרנסים וכן הלאה וכן הלאה וכן הלאה. למה הוא נסגר אחרי יום? כי איזה פרופסור באיזה מכון מחקר הראה שהוא הצליח לעבוד על המודל ולהגיד לו שלאכול זכוכית זה תרופה מצוינת לסרטן. אז מה? ומישהו לא יכול לעלות מאמר לאינטרנט באיזה בלוג, ולהגיד שלאכול זכוכית זה תרופה לסרטן? יכול, אף אחד לא יכול למנוע ממנו, נכון? יכול לעלות לבלוג שלי מה שאני רוצה, ולדבר איזה שטויות שאני רוצה, ואף אחד לא יכול להוריד את זה, נכון? אבל התפיסה הזו, שאיי יעשה את זה, הפחידה את אותו פרופסור, ואז הוא הוציא את המאמר הזה, ואז מטה, שהיא גם בתפיסה יחסית ישנה וזוועה, הלכה צעד אחורה והפילה את המוצר. אז אנחנו נראה הרבה מאוד בשנה, שנתיים הקרובות, כאלה. יעלה כלי, ינקחו את הכלי, יגידו שהוא לא רציני, שהוא מסוכן, שמישהו עוד בטעות יאכל זכוכית, ויגיד שזה היה אמור לטפל לו בסרטן וכן הלאה, כי ככה זה בהתחלה, כשדברים גדולים קורים, אז כל אלה שיושבים על סיר הבשר, זה לא משנה אם זה האקדמיה או המוסדות הגדולים, הם הולכים אחורה ומתגוננים. אז זה מהצד של הביקורת. מהצד השנייה אנחנו כן נראה עוד הרבה כלים חצי אפויים. ChatGPT לדוגמה, הוא כלי מצוין, אבל עם בעיות. הוא לא עומד עדיין בעומסים, הוא הרבה פעמים טועה, יש לו בעיה בסיסית בפונקציית מטרה שלו בכלל. הרי כלי כמו ChatGPT, המודל שלו, הוא לא מנסה לתת לכם תשובה. אני אגיד במילה, בלי להיכנס יותר מדי לטכני, כי זה לא קהל שהם תכנתים, אבל הוא לא מנסה לתת לכם תשובה. כשאתה שואל אותו, מי זה דונלד טראמפ, או מה לעשות אם יש לי ככה וככה, הוא לא מבין את השאלה שלך בכלל. כל מה שהוא עושה, זה סטטיסטית, כל פעם מנסה להביא את המילה הכי נכונה הבאה בתור. זה גם הסיבה שכשהוא מחרטט, הוא מחרטט מושלם. כי הוא זורם עם עצמו. כי מפעם לפעם זה נראה לו יותר הגיוני. הבעיה הבסיסית במודלים האלה היום, זה שאין לו פונקציית מטרה. אין איזה מודל מקביל למודל הסטטיסטי שאומר לו, בוא אחי, המטרה שלך שהבן אדם יצא צודק. זה המטרה, שהוא יקבל מידע נכון. אז עכשיו אנחנו רואים בשנה, שנתיים הקרובות, כבר לדעתי, תוך חודש, חודשיים, אנחנו נראה קליק של גוגל, שזה בדיוק מה שהוא עושה. במקביל למודל הסטטיסטי, הוא בונה עוד שכבה שנותנת גם לכל תשובה פונקציית מטרה. המטרה שלך לתת עובדה נכונה. המטרה שלך להיות מצחיק. איזושהי מטרה למודל הסטטיסטי כדי שהוא לא יתפזר כמו שהוא מתפזר היום. אז זה מה שיקרה בשנה, שנתיים הקרובות בעיקר. מה יקרה בשלב הבא, כמו שאני מעריך את זה? אנחנו נראה שני דברים. אחד, אנחנו נראה מודלים שהם יותר מולטי פרפס. עכשיו אתם רואים, יש ChatGPT,
הוא רק לטקסטים. יש מיד ג'רני, הוא רק לתמונות יפות. יש דלי, לפחות אצלי, הוא רק לתמונות פוארות. יש ריפיוז'ן, הוא רק לאודיו. יש כל כלי, יש לו פרפס מאוד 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 ספציפי, וגם שם הוא יחסית מצומצם. ייקח שנה שנתיים, ואנחנו נראה מודלים שהם מולטי פרפס. כבר היום, אני לא יודע אם אתם יודעים את זה, קחו לינק לתמונה, שימו את ה-URL את ChatGPT, ותגידו, תתאר לי מה יש כאן. הוא מתאר תמונות ברמה שהלסת שלכם נופלת. רמת צל, כימורים, מטורף. זאת אומרת, כבר היום הוא מבין, לדוגמה, תמונות. אז יש להם את היכולת הזו, אבל הם לא יצרו כלי אחד שהוא גם דלי וגם ChatGPT, כי כנראה הם חוששים. אבל בעוד שנתיים אני מאמין שאנחנו נראה הרבה כלים שהם מולטי פרפס. כלי אחד שעושה all the way. אתה מביא לו תמונה ואומר לו תעשה לי מזה שיר, הוא יעשה שיר. אתה מביא לו תמונות ואומר לו תעשה לי מהם וידאו, הוא יעשה וידאו. אתה נותן לו וידאו ואומר לו תכתוב לי מוזיקה ומילים, הוא יכתוב מוזיקה במילים וכן הלאה. ואלה כבר כלים מאוד רובסטיים, שיכולים לשנות מהותית את האופן שאנחנו בחיים. זה צד אחד. לדעתי זה ייקח שנה, שנתיים, כי אני מסתכל על האבולוציה. ההייפ הגיע שנה שעברה, הכסף מגיע השנה. ה-VCs כבר עם הדולרים, עם המשבר ועם הכל, צ'יקי צ'יקי, לוקח שנה, שנתיים להפשיל לטכנולוגיות, אופ, אנחנו ב-2025, מתחיל לראות את ההנבטה של הדברים האלה. אז זה ציר אחד, והציר השני זה ציר הרגולציה, גם של מוסדות וגם של מדינות וכן הלאה. עכשיו, מדינות לעולם לא הצליחו לעמוד בקצבים האלה, לעולם לא, בסדר? לכו תנסו להסביר לשר המדע והחדשנות, לא משנה אפילו מאיזה מפלגה, בסדר, גם הוא לפניו, לכו נסו להסביר לו בכלל מה קורה כאן. הוא לא מבין כלום, הוא שואל רק באיזה ועד עובדים הוא ואיפה הוא חותם. זה בערך הדבר היחיד שמעניין אותו לצ'אט GPT. אז יש פה בעיה באמת שיקח זמן עד שמוסדות, גם מוסדות אקדמיים וגם רגולטורים, יערכו לדבר הזה, אבל בסוף לא תהיה להם ברירה. הנה, צ'אט GPT, OpenAI הוציאו כלי לבדוק האם, האם מאמר נכתב על ידי AI. אתם יודעים מה אחוז ההצלחה שלו? 26%. עכשיו נגיד שהוא היה 90%, אז מה נראה לכם יקרה בשנייה אחרי? מישהו יבנה כלי שאתה משכתב את ה-AI ואז הוא לא נשמע כמו AI. זה טמטום בכלל לחשוב שאתה יכול למנוע מהדברים האלה. זה כמו שפעם נלחמו מויקיפדיה, והיום הבן שלי הבכור בכיתה ד' זה הבייסיק. אנחנו מתחילים, עשינו לפני כמה ימים עבודה על דובון מים, התחלנו מויקיפדיה. זה הבייסיק, הוא לא יודע בכלל מה זה אנציקלופדיה, מבחינתו זה א' ב'. עזבו שאני אמרתי לו, בוא נלך רגע לטום-אפ, שזה אפליקציה כזאת שעושה מצגות ב-AI, אתה כותב לנושא והיא עושה מצגת, מי שלא מכיר, T-O-M-E, app, אתה כותב מילה, היא עושה מצגת, עשינו מצגת מטורפת על דובון מים באנגלית, רק תרגמנו אותה, ואז אמרתי, תגיד למורה שזה, עבדנו ביחד, היה קשה וזה וזה וזה, כי הוא, עבדנו באמת על הפרומפטים, זה היה העבודה, עבדנו ביחד על הפרומפטים, וזה מה שגרם לו להשתפשף על החומר. בקיצור, זה מה שיקרה. עכשיו, מה יקרה שלב קדימה, וזה בעיניי הכי מעניין, בוא נסתכל 2030, עכשיו יכול להיות שזה 2028, או 2031, זה בכלל לא משנה. אנחנו נחיה בעולם, אנחנו, לא הילדים שלנו, אנחנו נחיה בעולם שלכל אחד מאיתנו יש קו-פיילוט שעוזר לו ביום-יום שלו. מי שראה, מי ראה את הסרט הר? אז העוזרת בהר, רק תשתדלו לא להתאהב בה, אבל העוזרת בהר, מי שלא מכיר, סרט של בחור שמתאהב בעוזרת הווירטואלית שלו, שהיא מאוד חכמה והיא כמעט אנושית וכן הלאה, והוא מתאהב בה, ויוצא איתה ללונה פארק, ורוקד עם הטלפון ככה, מאוד מגניב. אז אני חושב שב-2030, אנחנו כבר נהיה באזור הזה, שיש לנו לכל אחד סוג של קו-פיילוט שעושה איתנו כל דבר. כשילד שואל אותנו שאלה, הוא עוזר לנו לדעת מה לענות ואיך להתמודד. כשאנחנו כותבים מייל, הוא שמה במייל. כשאנחנו רוצים צייר משהו איתנו, כשאנחנו מכינים מצגת הוא איתנו, ואנחנו, התפקיד שלנו יהיה, אחד, להנחות אותו, ושתיים, כל הזמן להתאים מה נוח לנו, ובגלל זה הדגשתי את המילה קוסטומייז. תחשבו שאנחנו הולכים לעולם, שבהם אנחנו צריכים פתאום להחליט מה הערכים שלנו. נגיד, בוא ניקח צ'אט GPT בעוד 5 שנים, צ'אט GPT 10. אתה פתאום צריך להגיד לעצמך, רגע, אני רוצה צ'אט GPT שמתבסס רק על, רק על דאטה כזה וכזה. אני לא רוצה דאטה שהוא לא מאומת, אבל מוול סטריט ג'ורנל ומניו יורק טיימס. אופ, פתאום עברת לעולם, שאתה רואה רק מידע של וול סטריט ג'ורנל וניו יורק טיימס, אתה לא רואה מידע של פוקס ניוז לצורך העניין. זאת אומרת, מה שאנחנו חווים היום בפייסבוק קצת, שכל אחד רואה בבועה של עצמו, בעולם שכל אחד יש לו קו-פיילוט משלו, זה נהיה הרבה יותר דרמטי, כי אתה חי מציאות אחרת. אתה מקבל עובדות אחרות, אתה רמות הדיטל שאתה רוצה, הניסוחים שלך, הכל, אתה חי, אתה כמו דת אחרת. יש דת של אלה עם העובדות, יש דת של אלה המצחיקים, אלה הלא מצחיקים, אלה שלא אכפת להם עובדות,
אלה שהם יותר פריסטייל, פחות פריסטייל וכן הלאה, והדבר הזה הוא מעבר לפינה, וזה, ופה אני לא מסכים עם נועם, למרות שמאוד נהנית עם ההרצאה שלו, זה אירוע מאוד מורכב מבחינת האנושות ומבחינת עבודה. כל מי שמסתכל אחורה על ההיסטוריה, אומר, מה? הנה, תסתכלו, היה עגלונים, ונהיו מכוניות, אז נהיו נהגים במכוניות. היה קופאיות, ונהיו מכונות, קופות אוטומטיות, אז מצאו משהו אחר לעשות עם הקופאיות, היו פועלים, מצאנו מה לעשות עם הפועלים. כל הזמן הולכים ברגרסיה, ומסתכלים על העבר ואומרים, בפרטו, טכנולוגיה יצרה עוד עבודה. זה נכון עד לנקודה הזאת. למה? כי פה באמת לא צריך את אותה כמות אנשים כדי לעשות את מה שהעולם צריך שיעשה. אם אתה מעצב בסטודיו, היום יש 50 איש בסטודיו, הסטודיו הזה יודע לייצר 10 סרטונים בחודש, 100 מצגות ו-20 לוגויים. בעולם הזה, בן אדם אחד, יצירתי, מדעי החברה, מדעי הרוח, whatever, יודע לעשות את זה. 49 אחרים, אין להם מה לעשות. לא צריך עוד לוגויים, לא צריך עוד סרטונים. ובאמת בעולם, בנקודה הזאת, נהיה בבעיה, ומדברים על זה דרך אגב, גם סם אלטמן וגם אחרים, מדברים על זה שהעולם יגיע לאבטלה בהיקף מאוד מאוד גדול תוך עשור. לא אבטלה של חוסר, אבטלה של עודף, אבטלה שבאמת עושים את אותו תוצר, העולם מספיק עשיר, מספיק מייצר, עם פחות ידיים עובדות, קצת כמו שקורה בקטר ובאבו דאבי. קטר ואבו דאבי חיים מצוין, נכון? הרוב שם לא עובדים, עובדים מעט מאוד. אבל יש אינפרסטרקצ'ר של הנפט, שיודע לשלם להם כל חודש צ'קים. ולכן מדברים על Universal Basic Income, כמודל כזה שייתן לאנשים שמאבדים את העבודה, סוג של משכורת על בסיס העושר הכללי שקורה בעולם, וזה אירוע שכל אחד ואחת מאיתנו צריך לשאול, עוד דקה, זה אירוע שכל אחד ואחד מאיתנו צריך לשאול, משנה, לא ניכנס לזה, רגע, מה הוא עושה? בסדר, השלושה דברים שאני הייתי עושה ושאני עושה עם הילדים שלי. אחד, ללמוד. אתם חייבים להבין לעומק איך עובד AI, גם אם אתם לא טכנים. אתם לא יודעים איפה המקום הכי טוב להתחיל ללמוד? לכו ל-ChatGPT. נשפע לכם, הוא מלמד, מפחיד. תגידו לו, אני רוצה ללמוד את הבייסיק של AI כמו ילד בן 10. תנסו. הוא נותן לכם תשובות כמו ילד בן 10. ואז תגידו לו, מעולה, דיג אין לסעיף הזה. והוא נותן לך, ואם לא הבנת, שזה משהו שאני לא מבין איך אנשים לא משחקים איתו נכון, אנשים עדיין ניגשים אליו כמו מנוע חיפוש. ואומרים לי, לא מצאתי תשובה. מה זה לא מצאתי תשובה? דבר איתו. תגיד לו, לא הבנתי, תחזור. ריפרייז, תוריד לי את הרמה קצת. מה המושג הזה אומר? תנהל איתו שיחה ותראה איך אתה לומד מדהים. אז מקום טוב להתחיל ללמוד על AI, זה מ-ChatGPT עצמו. ובכלל, תלמדו, כי יהיה לזה בשנים הקרובות השפעה לא רק על המקום עבודה שלכם, וזה לא יהיה רק דרישה לכל מקום עבודה שתלכו אליו. יש איזו השפעה גם על התפיסות של מה אתם רוצים שהילדים שלכם יהיו. נגיד, אני לא בטוח בכלל שאני רוצה שהילדים שלי יהיו מתכנתים, מה שחשבתי אולי לפני 5 שנים. בעולם של קו-פיילוט שהראו מקודם של גיט-האב, מתכנת זה עבודה די בסיסית. אולי אלגוריתמיקה היא, אולי רעיונאי בכלל, כי הרעיונות זה תהיה הבעיה, אולי הרבה דברים אחרים. אז צריך להבין את זה לעומק כדי לקבל את ההחלטות הנכונות על הקריירה, על הילדים, על הדעות שלכם. מה המשמעות של מה אתם חושבים פתאום כשמודלים מתאים לכם את הבנה מפעם לפעם, כי המודלים האלה בעצמם הם קצת מוטים. אז זה דבר ראשון. דבר שני, אני יכול להגיד לכם על עצמי, AI first mindset. מה זה אומר? אני בחודשים האחרונים, כל בעיה שיש לי, כל משימה שיש לי, כל דבר, אני קודם כל שואל את עצמי, כתפיסת עולם, האם אני יכול להשתמש בכלי generative AI לעשות את זה? קודם כל, גם אם לא, אני עוצר, גם אם זה מעכב אותי, אני עוצר וחושב, האם היה לי, אני מלמד ב-MBA במכללה למינהל, הייתי צריך לעשות לסטודנטים טבלאות כאלה על תאריכים שאני יכול להיפגש איתם וכן הלאה. עכשיו זה היה לוקח לי נגיד באקסל 40 דקות. כתבתי ל-ChatGPT, ChatGPT יודע לייצר טבלאות דרך אגב, תכתוב טבלה עם התאריכים האלה והאלה בקולומס, עם החלונות של רבע שעה בין כאן לכאן בכל יום, תייצר טבלה. ייצר טבלה, העתק, הדבק לאקסל. סתם דוגמה קטנה. בכל דבר שאני עושה ביום יום, אני קורא דוחות כספיים הרבה, אני קודם כל זורק אותם ל-ChatGPT, 3 עמודים, אומר לו, summarize ותוציא לי את ה-key insights. ואז אני מחליט אם שווה לי לצלול למסמך PDF או לא. כל דבר שאתם עושים, תנסו לראות אם generative AI יכול לעזור. זה שריר שאתם חייבים לאמן. זה קריטי. הדבר השלישי, שברו את הקופסה. עזבו צאו מהקופסה, שברו את הקופסה. כל מה שאתם חושבים כתפיסה שחונכתם עליה לגבי, הנה אני אומר לכם, אני, הבן שלי, את העבודה שעשינו, עשינו עם עוד חבר, ואמא שלו רב הייתי. מה, אבל הם לא ידעו והם כן ידעו, והם לא ידעו והם כן ידעו. תקשיב, נשמה, עשיתי לילד שלך יותר שירות
מנזק, תאמיני לי. תפיסות, צאו מהתפיסות, צאו מהתפיסות. עוד סיפור מהילד ואני מסיים. הבן הבחור שלי בן 9, הוא החליט שהוא עכשיו עד הבר מצווה מייצר קטלוג של קלפים נדירים בפוקימון, שיהיה שווה 100,000 דולר, ילד בן 9. 100,000 דולר, זה היעד שהוא שם. הוא הולך, מסתובב, ביד 2, וקונה מאנשים, הוא מסיע אותי לכל הארץ, קונה מאנשים קלפי פוקימונים נדירים, ובונה, ויש איזה אתר כזה, אתה מצלם את הקלף, הוא אומר, הקלף הזה שווה בין 2,000 דולר ל-3,000 דולר. בקיצור, הוא הכניס חבר, שותפות, הם פותחים ביחד עכשיו שותפות. והאימא, במלחמו ואבא, במלחמות עולם, אני לא רוצה שהוא יהיה סוחר, אני לא יודע מי הוא יפגוש ביד 2, אני לא אשחרר אחי, אני איתם. אני הולך איתם לכל מקום, תראה את הילד בן 9, בונה עסק, הולך לאינטרנט, משתמש בקומפיוטר ויז'ן, מה, כל מה שהוא למד בבית ספר, מכיתה א' עד כיתה ח', לא התכנס לאירוע הזה שהוא עושה פה עכשיו עם הקטלוג פוקימון, ולכן שחררו מוסכמות לגמרי, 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 לא צאו מהקופסה, אין קופסה, הכל הגיוני. זה דרך אגב הגישה של אילון מסק, אני מאוד מאמין, היא נקראת First Principles, אוקיי? חשיבה מעקרונות ראשוניים, שווה מאוד לקרוא על זה, אני לא ארחיב על זה יותר מדי, זהו, זה ציטוט שאני מאוד אוהב, זה אחד ממדעני הקומפיוטר ויז'ן, הקומפיוטר סיינס הגדולים בעולם, הוא אומר, AI הולך להיות החשמל הבא, הוא הולך לאפשר לנו לעשות כל כך הרבה דברים, וזה מתחבר למה שאמרתי מקודם, שבעיות ייפלו בזו אחר זו. תודה רבה. תודה רבה למשה. הבא לבמה יעלה דרור גלוברמן, יוצר תוכן, איש תקשורת ומרצה חדשנות ובני אדם, ומה בעצם הוא לא עושה? כן, זה משפט מאוד מתומצת. טוב, יש פה מלא אנשים חכמים, אני לא הולך להתחרות בכם, כל האנשים החכמים. אני אדבר פשוט, מה עושים עם זה? לא מה אפשר לעשות עם זה, מה אשכרה עושים עם זה. ועד שמצלמת אותי, תשמעי, יש לך כאילו אוברול היסטרי. את מסכימה להראות אותו רגע לכולם? איך קוראים לך? אורי, זה מדהים. ויש לי רק שאלה אחת אלייך, מה הפרומפט? אלי אקספרס, תביא לי, גדול. לא, זה באמת, one of a kind. אז כבר לא מעט אנשים מחברות אשכרה מוצאים לזה שימושים, חלקם לא מה שלא חשבתם, די צפויים, וחלקם אולי טיפה יותר אינובטיביים, חדשניים, ואולי אפילו כאילו דרמטיים לביזנס, לא סתם nice to have. אתה מוריד את זה עכשיו? היינו צריכים גם לפתור את זה עם פרומפט. יש? יאללה, תרביץ. תעשה את זה במפוצל, בסדר? שפועל לי את הזה. בדיוק. יאללה, יש. טוב, אז הכמות, אני לא יודע אם אתם עוקבים, אבל הכמות של שירותי ג'נרטיב AI היא מטורפת, נכון? אנחנו כבר בכמה מאות לדעתי, ואין מלאכה יותר מתסכלת מנסות אשכרה לעקוב אחרי זה. כל פעם שנולד איזה כלי חדש, אומר, טוב, בוא נקדיש לזה איזה שעתיים לשחק עם זה קצת, להבין את זה. בשעתיים האלה נולדים עוד 15 שירותים. הגרף הזה שאני מראה לכם הוא ישן. הוא נולד לפני חודשיים והוא אלטה זכן. כי יש פה עוד מלא כבר שנוספו, הקצב הוא פשוט פסיכוטי, ברור שאין אף אחד דרך להתמודד עם הקפסיטי הזה, ורק לבחור מה אתה באמת רוצה, רק זה כבר צריך להיות מקצוע של מישהו, ההוא שאומר לך, זה השירות שאתה רוצה, וזה השירות שאתה לא רוצה. וכן, החוכמה הזאת אמר אותה גם לפני רדמן, ולפני המנלה, ואני מסכים איתה, מי שיחליף אותך זה אדם שיודע שם שבינה מלאכותית, רק שזה חתיכת עניין. אז אוקיי, הנה כמה שימושים שאשכרה אפשר לעשות עם זה. אני אתחיל עם אשתי. היא רוצה לנסוע, מה אנחנו עכשיו? כמה בפברואר? שש. אז היא עוד 9 ימים נוסעת, אני חרד מהרגע הזה, יש לי שלנו 3 ילדות, והיא ידעה בדיוק מה היא רוצה. כדרכן של נשים, היא רוצה לנסוע למקום שהוא, טוב, היא כתבה את זה. היא וחברה שלה, אני רוצה מקום שאין בו סקי, אפשר לנוח, יש טבע, חופשה קצרה, במקום, המלון צריך להיות לא יותר משעה נסיעה, המלון צריך להיות לא יותר משעה נסיעה, ממקום שיש עליו טיסה ישירה מישראל. זה מה שהיא רוצה, לטוס ולנסוע שעה גג. עכשיו, ChatGPT
נתן לה תשובה מדויקת, הנה מקום ספציפי שעונה לכל הדרישות שלך, במקרה למקום הזה קוראים את האורמינה, שאולי לחצי מכם יצא לבלות שם דרך הטלוויזיה, בעונה החדשה של ווייט לוטוס, אבל כמו שאתם גם יודעים, ChatGPT מעודכן על 2021, אז הוא לא יודע שהעונה השנייה של הלוטוס הלבן זה בתאורמינה, הוא אשכרה מצא את זה לפי החיתוך של מה שהיא ביקשה, זו התשובה היחידה שהיא קיבלה, לפה את צריכה לנסוע, זה שעה רחוק משדה תעופה, יש שם טבע, אין שם סקיטה, אתה מה שביקשת. עשיתי גם את הפרומט הזה בגוגל, אתם יודעים מה קיבלתי, נכון? ברור לכם. כאילו, מלא לינקים להמשך חיפוש, לך תבדוק שם, שבכולם כל מה שהיה, בחצי הראשון שלהם, כל מה שהיה זה איפה יש סקי. כאילו, הוא לא קלט שזה מה שהיא לא רוצה. אז השימוש הזה נראה לי כבר ממש ממש ברור. הנה, אשכרה, מה שאפשר לעשות. עכשיו, כולם יודעים שהדבר הזה יודע לתכנת, מדהים. בוא נדבר על זה שנייה, תכלס. למי שלא מכיר, יש מישהו? כאילו, ChatGPT וקצת יותר טוב ממנו, קופיילוט. בתוך גיט-האב, יודעים לכתוב לכם קוד בכמה שפות, אתם יכולים אומרים לו מה אתם רוצים והוא כותב. יש כבר לא מעט מתכנתים שאשכרה אימבדו את זה, הכניסו זה לתוך תהליך העבודה שלהם. צריך בן אדם מההתחלה, צריך בן אדם בסוף. צריך לדייק לו מה אתה רוצה לקבל, וצריך לעבור על זה היטב על התוצר שקיבלת. כלומר, החיסכון כאן הוא באזור, אפשר להתווכח אם זה בין 10% ל-50% מהעבודה, אבל זה לא מחליף אף בן אדם. ואתה צריך לעבור על זה טוב טוב, כי זה יכול לדחוף טעויות בלי להתבלבל, גם בזה יודע לחרטט. עכשיו מספרים, לפי דלויט, זה מוסיף פרודוקטיביות למפתחים מנוסים, ונותן יכולות חדשות למי שאין להם ניסיון, הם יושיבו 55 מפתחים לשבת על קו-פיילוט במשך 6 שבועות, והם נתנו, זה לא רע, הם נתנו לקוד רמת ציון של, כאילו רמת הדיוק של הקוד, 65%. עכשיו, it's nice, אבל יש פה עוד שליש קוד לא מדויק, זה המון. אוקיי? צריך נקש טעויות מהדבר הזה. אבל בשורה התחתונה הם הרגישו שהמהירות הפרודוקטיביות שלהם עלו ב-20%. לתרגם משפת תוכנה אחת לאחרת, לא מספיק טוב. אבל זה עוד השתפר. זה כן מאפשר, אולי יותר בקלות, לעשות דברים כמו בפאור אוטומט, להפוך מילים לתהליך עבודה. כלומר, אם אני רוצה שיהיה תהליך עבודה קבוע, כל פעם שמגיע מייל ממישהו ש, והשעה היא כזאת, והיום הוא כזה והנושא הוא כזה, תעשה לו, תעביר אותו להוא, תשלח אותו לתהליכי עבודה בתוך הארגון, אתה כותב בשפה פשוטה מה אתה רוצה, ואתה מקבל את זה. Now you can describe what you want to automate in a sentence. אתה מקבל את זה עובד, אוקיי, בוא נתקדם. בוא נדבר קצת על הרבה הרבה כסף. אז אלה למה אתם מכירים, אבל הדרך אולי המעניינת הארגונית, לא היום, אבל זה מתחיל, להשתמש בה, היא בעצם לנהל עם זה את הידע הארגוני. עכשיו, אני עובד בשידורי קשת בין היתר, ואני רואה מה קורה לידע שם. קודם כל הוא בדרייב של גוגל. אז אני לא יודע כמה הוא ארגוני בכלל, הוא שלנו, של המערכת, אבל נכון? עכשיו, וגם אם הוא היה בשרת, מישהו עוד נגיש אליו, מישהו יודע להשתמש בו, הוא באמת מנוצל. הידע שקשת כבר שילמה עליו לתחקירנים, לאורחים, הוא באמת מנוצל לעוד צרכים, הוא באמת משמש את כל הארגון. אצלנו, אני חושש שלא, ושכל אחד מכם יחשוב עד כמה הידע הארגוני באמת מנוצל היטב, כי בסוף הארגון שילם על הזמן הזה ועל הידע הזה. אבל אם יש לך LLM, אתה יכול להושיב על זה עכשיו בינה מלאכותית ולהגיד, אוקיי, בוא נאפשר לכל עובד בארגון לגשת למאגר הידע הארגוני ולהשתמש בו בצורה אינטליגנטית, תביא לי את מה שאני צריך לשימוש הזה ונצבור אותו ונשתמש בו. ואגב, גם כשעובד עוזב את הארגון, די הגיוני שנמשיך להשתמש בידע הזה. מי שכבר עושה את זה, זה מורגן סטנלי, שמשתמש ב-GPT-3 על המאגר הידע שלו, כדי לשרת, כדי לעזור למנהלי תיקי לקוח ל-Wealth Managers. מה זה Wealth Managers? אנשים מהמשפחות האלה, שהם לא המשפחה שלי, שיש להם, כמו שרואים, הרבה כסף, והם נעזרים במנהל אישי וכולי. א', הם שמים את הכסף שלהם במקום שיודע לנהל אותו היטב, ב', הם מצפים לקבל רמת מקצועיות ושירות מאוד גבוהה ומהר. כלומר, ברגע שאתה יכול לתת לאדם שמנהל את התיק הצנוע של, אני לא יודע כמה ספרות יש לאנשים מהסוג הזה, אתה נותן לו את היכולת, למנהל התיק שלהם, גם לתת את הטיפול הכי מקצועי, מה שטוב לעשות עם הכסף שלך, אז בזמן הזה, בפילוח שרצית, ברמות הסיכון שביקשת, זה ככה וככה, אני רואה את זה מהמנוע הידע של כל החברה, והיות שאנחנו כבר עובדים, המשפחה שלך היא אלו דורות, אז אני יודע גם איך לדבר איתך, כי המנוע הזה יודע לתת לי, בהתבסס על הידע ארגוני שלנו,
את הגישה הכי נכונה אליך, את המשפטים שאתה אוהב לשמוע, את השירות המקצועי והאישי שאתה רוצה לקבל. אז הם כבר עובדים עם זה. הלאה. מייקרוסופט, אתם יודעים, מכניסה את GPT למוצרים שלה, אופיס, בינג, מיץ, זה נכנס שבוע שעבר. מה? אמרתי מיץ, נכון, טימס. זה נכנס לטימס שבוע שעבר, זה יאפשר לתמלל ולסכם פגישות למי שאין לו חשק להיות בפגישות האלה. עכשיו אני חושב על זה רגע, נראה שהפגישות התרוקנו לגמרי, נכון? אף עוד לא יבוא, כולם יגידו שיסכם לי בסוף את מה שאחרים אמרו, אף עוד לא יהיה שם. כי מי רוצה להיות שעה בטימס? אבל זה נכנס, לא פחות מעניין, זה נכנס עכשיו גם לויבה. וויבה זו פלטפורמת ניהול מחירות של מייקרוסופט, היא בעצם תאפשר לאיש מחירות לנהל באופן הרבה יותר יעיל את הדיבור, את התקשורת עם לקוח, כן יצאנו, לא יצאנו, רצת אתה, לא רצת, חזרנו אלינו, חזר אלינו, לא חזר, כבר שבוע מחכה, אנחנו חכים לתשובה ממנו, איך מדברים איתו, לחזור אליו אחרי שבוע? לא, לאיש הזה תחזור בעוד שבועיים. מה אני צריך? אני צריך בדיוק את ה-AI הזה שיגיד לי, ככה מדברים עם האיש הזה, תיתן לו יותר משלושה ימים לחשוב, כי אז הסיכוי לתשובה חיובית עולה, וכו' וכו', זה עכשיו לגמרי קורה, כלומר, אתה שולח לו טקסט שהוא גם אוטומטד וגם אישי, אז אוקיי, זה קורה עכשיו. על ג'ספר שמעתם, נכון? כולם שמעו? זה הכלי מספר אחד היום בלכתוב טקסטים? כן, מסכימים על זה? אוקיי. אז יש להם כבר עכשיו עשרות טמפלייטים, הוא ידע לכתוב מודעות, תיאורי מוצר, סיכומים, קורות חיים ללינקדין, תיאורים ליוטיוב, פוסטים לבלוג, לאינסטגרם, בלה בלה, מה שאתם רוצים. ובווימוור כבר ממש משתמשים בזה, כדי לייצר תוכן מקורי לכל השיווק שלהם. מיילים, הם כותבים עם ג'ספר, תיאורי מוצר, תכנים בסושל מדיה, והדבר המעניין זה מנהלת הגרוס שלהם, product-led growth, אומרת שהם משתמשים בזה כדי לשדרג את אסטרטגיית התוכן שלהם, לא את הביצוע, את האסטרטגיה. למה? היא אומרת, פינינו זמן מהכותבי תכנים לטובת יותר מחקר ולהעלות את הרמה של התוכן שאנחנו מייצרים. לקחת את זה להיות יותר אסטרטגי, את הטקטי של מי אשכרה כותב, את זה העברנו למכונה, ושוב צריך לעבור על זה לפני, לעבור על זה אחרי, אבל פינינו זמן. כלומר, לא מדברים על צמצום כוח אדם. עדיין. אפשר להניח שזה יבוא מתישהו, נכון? אבל כרגע נוח להציג את זה, ואני גם אמין להם. נוח להציג את זה שפינינו זמן למשימות יותר אסטרטגיות, כדי להעלות את הרמה שלנו באופן כללי. יש סוכנות PR שכבר משתמש בזה, בשם רובי גרופ, כדי לפנות אשכרה לכתבים ולעשות להם פיצ'ינג לרעיונות ולכתבות, והם טוענים שהם צריכים להיות גם יותר אפקטיביים, יותר מהירים ויותר אישיים. אני רוצה לראות זה בעיניים, עוד לא ראיתי, אבל זאת הטענה שלהם. על טימס אמרנו, אני טיפה ערוץ. תראו את הדבר הזה, ארכיטקטים נעזרים. ארכיטקטים נעזרים, זה ארכיטקט אמיתי, הוא מדבר באנגלית אמיתית, אבל לא אכפת לי שאינו ווליום, כי הוא מספר איך שהוא נעזר בדלי, כדי לעצב את הבניין שהוא חולם לבנות. עכשיו, הוא תיאר לו ספציפית את סוג המבנה הזה, יש לזה שם, לגגות האלה שלא נפוצים באזורים מזרח תיכוניים, ותיקן את זה אחר כך עם דלי את הדיזיין, ואשכרה התקדם עם הרעיונות הגרפיים האלה, הוויזואליים האלה, גם לטובת עיצוב פנים, שיצא לו דברים מאוד מאוד יפים, שוב, זה ברמות ההשראה, אבל זה כבר עובד. לא פחות מעניין מזה, טוב, יכול להיות שזה תכף יבוא. זאת פרסומת של נסטלה, שנעזרה ביכולת להשלים תמונות של דלי. עכשיו, זה נורא חמוד, את המשחק הזה אפשר לעשות בגדול בטיים פריים מאוד ספציפי, כשזה חדש לכולם. נכון? אז אתה אומר, וואי, תראה איזה מדהים. נורא יפה, נורא יפה. אז ראיתי את הבחור הזה שהתחיל לעצב נייקי, בעזרת מיג'רני, והסיפור היפה הזה אולי ראיתם אותו בעליית המכונות של בועז דוד לזר, שהמציא תיקים של קרים רשיד, ושם אותם באינסטה, ואז קרים רשיד פנה אליו, ואמר לו, יאללה, בוא נעשה. עכשיו, זה היה לפני, אתם רואים, 10 ימים. אם זה אשכרה יקרה, זה באמת יהיה סיפור יפהפה על ווין גדול. עכשיו, אתם רואים, זה כאילו, מעניין להסתכל על התיקים האלה, אין מה להגיד. עיצובית זה מושך את העין, ושפו על שניהם. גם על הוא שיצרת את העיצובים האלה, ואולי קנה לעצמו הזדמנות תעסוקתית, פרנסתית, וגם על המעצב העל שאומר, וואלה, מגניב תביא. RTL משתמשת בזה כדי, כבר משתמשת, כדי לייצר ארטוורק שונה לכל
ארטוורק שונה לכל פודקאסט, לכל פרק ופר משתמש. כלומר, הם לומדים את העדפות של המשתמשים, כי הם יודעים שהארטוורק על הפרקים נורא חשוב בכמה זה ימשוך אותך ללחוץ על זה. אבל יש לכל אחד מאיתנו טעמים אחרים, אין אף ארגון שמסוגל לייצר ארטוורק שונה, נכון, עטיפה שונה לכל פודקאסט, לכל אדם, לכל פרק, שום מצב, אבל מידג'רני יכול, או דלי יכול, whatever. אז הם כבר עובדים בזה, ומטייבים את התגובות של האנשים ולומדים אותם. וואו, בוא נחשוב על זה שנייה, כאילו כל אחד מאיתנו נכנס ומקבל את פיסת התוכן המדויקת אליו אוטומטית, והיא תלך ותשתכלל. וואו, טוב, מישהו כאן יודע מי זה אסף חנוכה? זה היה מעט מדי, אז אני צריך להגיד. אסף חנוכה, חברים, הוא היום אולי המאייר וקומיקסאי הישראלי, הבינלאומי, כלומר, הישראלי הכי ידוע בעולם. ניו יורק טיים, זה, כל הפאבליקיישנס הבינלאומיים, הוא כבר מזמן שולט שם, ועשיתי לו תרגיל קצת נחלולי, הזמנתי אותו לאולפן שלי בנקסט בקשת, וביקשתי ממנו לפני כן שישלח לי ציור שלו, זה ציור שלו, בוא נסתכל בו רגע. אגב, זה הוא, זאת אשתו, אני מכיר אותה. זה אומר משהו על היחסים ביניהם. אנשים מזדהות, הגברים כאילו, מה? מה? שכל אישה תסביר לגבר שלי ידע מה זה מצויר פה. טוב, בוא ניתן לאסף לעשות את זה, רק תעשו עם ווליום, ואז חיכיתי אותו עם מידג'רני, שימו לב מה קרה. Okay. אז בתוך הרגע האינטימי הזה, הגבר הוא אסטרונאוט, והאישה בוכה, למרות שהם שותים קפה, ומאחורה יש את החללית. וואו, קודם כל יש הרבה זוגות שהזדהו עם הדימוי הזה מאוד. אני מקווה. טוב, אז תשמע, ביקשנו מידג'רני, לחכות את הציור שלך. אוקיי. Okay. ואמרנו לו, זוג יושב, הגבר בתוך קסדת אסטרונאוט, עם חליפת אסטרונאוט, והאישה מליטה את פניה בידיה, וכוס קפה והכל. ולפני כן כתבתי, אסף חנוכה סטייל. תסתכל איך זה נראה. אוקיי, מצד שמאל שלכם, הצופים, זה אסף חנוכה אורגינל, מצד ימין, זו הבינה המלאכותית שמחכה את הסגנון שלך. מה אתה אומר? זה קשה, זה קשה לראות את זה. זה יפה? מה זאת אומרת? זה קצת טוב מדי. זה קצת טוב מדי. טוב מדי. וואו, אני רואה את זה שם בגדול. כן. לא עשו לו את הקוקו, אני כבר רואה. אוקיי, יכולתי לבקש, שכחתי לכתוב את זה. אבל זה קצת מלחיץ. זאת אומרת, לא העליתם תמונה וזה, זה הכל רק מילים. רק מילים? וקודם כל, אתה מרגיש שזה יכול להיות ציור שלך, נכון? זה קצת מעורר חרדה. כן. כי זה כאילו קצת יצא ממני באיזשהו מקום, אבל זה לא קשור אליי. תשמע, כמו שאמרתי לך, כתבתי פקודה שהתחילה במילים אסף חנוכה סטייל. הבינה המלאכותית יודעת מה זה אסף חנוכה סטייל. זה אומר שכל אדם בעולם יכול לייצר עכשיו איזה ציור שבא לו באסף חנוכה סטייל. אבל השאלה אם הוא יחשוב על הרגע הזה שהם שותים קפה והוא בחליפת אסטרונאוט. לא, הוא יחשוב על רגעים אחרים שאתה לא חשבת עליהם, ויהיה לו מלא ציורים, אני מראה לך, עשיתי עוד כמה, בסגנון של אסף חנוכה. תגיד, לא מלחיץ אותך קצת שהסגנון שלך עכשיו בעצם מופקר לידי כל? כל אחד יכול לייצר תמונות כאילו שאסף חנוכה צייר אותן? הדברים שאתה רגיל להתפרנס מהם, אני יכול לייצר אותם עכשיו בשתי דקות. זה כן מעורר חרדה, אבל יותר מזה, זה מעורר סקרנות. בגלל שאני חושב שדווקא במקום הזה, אני פתאום יכול לקבל הרבה הרבה יותר כוח. כי יש לי תמיד המון רעיונות, אבל אני מוגבל בזמן ואני מוגבל בתקציבים, וזה נותן לי כמעט כלים של גיבור על, כי אני יכול לעשות מה שאני רוצה עכשיו. אני יכול גם ללמד קוד מסוים, ללמד מכונה, דימויים מסוימים, ואז לעבוד עם זה, אני יכול לעשות המון ניסיונות על סגנון. אני לא יודע אם זה באמת נכון, כי בסוף יצירה קשורה גם במפגש עם החיים, כן. ויוצרים ומעצבים, כן, מייצרים חומר אומר, חדש. מידג'רני עושה סינתזה לדברים קיימים. כן. מה שהוא אומר, כאילו זה נחמד שכולכם יכולים להשתמש בזה, אבל אני היום, הכוח האמיתי שלי, חוץ מה... לא, אבל בתחושה שאם ייצור, זה הרעיונות. ולי יש הרבה יותר רעיונות וזמן ומכסף. אז אם היום אני יכול לייצר ציור וחצי ביום, עם זה אני עושה חמישה בשעה. כלומר, אני הולך להשתמש בזה הרבה לפניכם, וזה אומר ללמוד את האינס והאוט של המכונה, להפעיל אותו באמת באופן חכם, לאמבד את תהליך העבודה שלו יחד עם המכונה. אנחנו מבינים שיש לפני ואחרי, הוא ישפץ אותה, הוא ייקח חלקים, הוא יגזור וכו' וכו', וברור שיש לו את הקונקשן ואת השם למכור את זה, אבל כן הוא צריך הגנה משפטית לפני זה שכל אחד יוכל לייצר ציורי אסף חנוכה סטייל. להבנתי המאוד מאוד צנועה. הוא צריך להיות או האיש עם האצבע על הכפתור, מותר לכם או לא מותר לכם, זה לא עובד כשאתם מבקשים אסף חנוכה סטייל, כי מה פתאום שתגנבו לי את הסטייל, או להגיד קליק 40%.
ממה שאתם עושים, צריך לבוא אליי. משהו צריך להיות, נכון? זה לא יכול להיות לגמרי פרוץ, אבל משפטנים עובדים על זה. אגב, הוא טיפונת מתעמם, בכובע השני שלו הוא גם ראש המחלקה לעיצוב חזותי בשנקר, הוא כבר חזק מאוד בתוך העסק הזה. הוא לא ידע שאני אחכה אותו עד כדי כך, לא אני, מידג'רני, אחכה אותו כל כך טוב, כשאני אכתוב אסף חנוכה סטייל, אבל הוא כבר לגמרי יודע להפעיל את זה, והוא לגמרי בדרך. מי שעוד ניצל את הסיפור הזה, דווקא מאוד מאוד חמוד, ראיתם את הקמפיין הזה של היינץ? היינץ הסתבר מגניב, נכנסו לזהו, לדלי, ואמרו לו קטשופ, מילה אחת, קטשופ. מה אתה חושב על קטשופ? וכל התוצאות היו בקבוק של היינץ. זה מה שרצינו להגיד, נכון? קטשופ זה אנחנו, לא אף אחד אחר, וזה גם... זה גם דלי חושב. וממש ראיתי לפני יומיים שימוש מגניב, לא הכרתי, עוד אחד מהשירותים קוראים לו poised.com, מכירים מישהו ניסה? זה אייל מרקוס, איש מאוד מאוד מוכשר, והכלי הזה מתבונן בך בעת שאתה בשיחת וידאו, ונותן לך ציון על איך היית בוידאו. הסתכלת בעיניים או לא הסתכלת בעיניים? כלומר, למצלמה, הרי זה הטריק, נכון? דיברת מהר או לא דיברת, אבל יש מילה שאתה אומר כל הזמן, יש לך תיק כזה שאתה חוזר על איזה מילה מעצבנת כזאת, במקרה שלו זה guys. Hey, yo guys, can you know guys, guys, ואז אומרים לו, חבר, אתה משאיר בחוץ את הבנות. אולי תחליף. וכולי וכולי, מלא מלא, הנה, guys, מאיר לו שהוא אומר יותר מדי, inclusive language, אגב, זה שירות פרו. מי שרוצה שיעירו לו על inclusive language, זה צריך שלם. אתה כן נראה טוב, לא נראה טוב, eye contact וכולי, filler words, you know, you know, you know, וואו, כאילו, יש לכם כוח להתמודד עם זה? זו התמודדות מנטלית, לקבל את ההערות האלה ממישהו. filler word? את זה כבר ראיתם? שמעתם על זה? סיינפלד מסתבר, ממשיך לרוץ נונסטופ, ברשת יש לינק בטוויץ' שמריץ סיינפלד נונסטופ, כותב תסריט ומיישם אותו ברזולוציה כזאת, אבל עכשיו שווה לכם לנסות את זה, כי זה קצת כמו לראות את התסריטים, זה ממש מריח כמו סיינפלד, זה במילים שהם משתמשים, זה חמודי באותו אופן, מה אין? זה לא מצחיק. אין פאנצ'ים, אין כאילו, זה לא הומור במובן העמוק של הומור, זה אווירת הומור, כאילו, כן, זה תמיד היה שאומר, nothing, כן, זה נכון, אוקיי, ואנחנו עכשיו ממש ממש מהשבועיים האחרונים מתחילים להתמלא בסוג הזה של קליפים, רואים אותם? ראיתם כבר כאלה, נכון? כן, חבר הקהילה, זה אסטריה נדמה לי, ויש עוד כמה שירותים שיודעים לעשות את זה. הדבר המגניב זה באמת מעט העבודה באופן יחסי שאתה כיוצר צריך לעשות. קח אותי מכאן, מכאן, לכאן, לכאן, זה רק. והדבר האחרון אני אזכיר, זה כמובן היכולת בסוף, בסוף מה אנחנו רוצים להגשים חלומות. אם אתם ברע ומתחברים אל המקור. אני רוצה לכם דוגמה, האמת יפהפייה, לאיך סטייבל פיוז'ן מגשים חלומות לאנשים. במקרה הזה הוא הוגשם חלום של אילון מאסק. טוב, חברים, יש לנו עוד לא מעט אתגרים לפנינו, גם ברמה המשפטית וגם ברמה הארגונית, איך משכנעים אנשים להשתמש בזה, ללמוד את זה, להיזהר מזה ולרוץ מהר קדימה, בקיצור, בזריזות ובזהירות, אבל אין לנו שום ברירה אחרת. עכשיו פאנל? ככה נזמין לבמה את חברי הפאנל שלנו. יש את גלית, אליאב, דוקטור תומר סיימון, אור מברי דאטה, ואורי אליאבייב, וכבר נציג את עצמם, יציגו את עצמם. אני מניח שיש להם הרבה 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 מאוד מה לשתף פה את כל חברי הקהל, ואני בטוח שהולך להיות מעניין מאוד. אנחנו קצת בעיכובים של הזמנים, אבל נמרח טיפה את היום, קוקטיילים, אל תדאגו, אתם תקבלו, וכולם היו פה מאושרים ושמחים. ורואי מלצר כמובן, לא יודע למה ברח לי. סליחה. עדיין לא, הם יציגו אפילו את עצמם, אני... כן? נעשה את זה. כן, יאללה, מגיע. אוקיי. קר לכם להנמיך את המעלות? אוקיי.
יש, רגע, מה עם מיקרופונים? יש שניים? מיקרופון השוטט? בסדר. טוב, יש לנו המון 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 נגזרות שאנחנו רוצים לעסוק בהם, ואני כבר משביע אתכם, את כולכם, אהלן אהלן, להיות חדים, בסדר? להגיע ישר לפאנץ' כדי שגם נספיק לגעת בכל הזוויות וגם שיהיה לכם זמן להגיב אחד לשני, אז אנחנו יכולים להיות כאילו הכי מחודדים שאפשר. אור לנצ'נר, מנכ"ל ברייט דאטה, שלום. גלית גלפרין, אשת מוצר ויועצת, שלום גם לך, דוקטור תומר סימון, סיימון, המדען הראשי של מייקרוסופט, ואליאב אלאלוף, איש עשוי מפלסטלינים ומברגים, אורי אליאבייב, מנהל קהילת, שלום, MLDI, ורועי מלצר, עורך דין, שלום. נתחיל ברשותכם, איתך אור, תכף אתה תספר קצת על ההסתבכות שלך מול פייסבוק, אור הולך ראש בראש. לא הסתבכות. אתה הסתבכת עם פייסבוק. הם הסתבכו איתי. הם הסתבכו איתך. אבל בוא נדבר רגע, ממש לפי שניגע בזה, על אחת הסכנות הגדולות, בבסיס כל הדברים היפים שאנחנו מראים כאן עכשיו, בבסיס כל מה שקשור בבינה מלאכותית, זה איכות הדאטה. נכון? זה עניין. זה העניין, כל מה שדובר פה היום, כל מה שאתה הראית, כל מה שמשה הראה לפניך, כל מה שיראו בהמשך היום, לא יהיה, לא יתקיים, אם לא יהיה דאטה שהוא האמת, שעליו מאמנים את המודלים. תומר בטח יודע לספר על אימון המודלים הרבה יותר טוב ממני, אבל זה התשתית הבסיסית. ברייט דאטה, אנחנו החברה המובילה בעולם לאיסוף מידע פומבי מהרשת, והרבה מלקוחות שלנו עושים את המידע הזה כדי לאמן את המודלים שלהם. הבעיה היא שההחלטה הראשונה שצריך לקבל זה מה המידע שאני רוצה לאסוף כדי לאמן את המודל. באותה שנייה שקיבלת את ההחלטה הזאת, הפעלת הטעיה על המודל שלך, כי אתה החלטת מה המידע הנכון. אני חושב שהדרך לפתור את הדבר הזה, לא תהיה ברירה, זה לאסוף את כל המידע. האינטרנט הוא המסע נתונים הכי גדול בהיסטוריה של המין האנושי, עליו צריך להתאמן. אני אתן איזה מספר, שנה שעברה דרכנו נאספו או פנו לאסוף מידע, חברות שעובדות איתנו 5.5 טריליון פעמים בשנת 2022, זה בערך פי שתיים מכל כמות החיפושים שנעשו בכל מנועי החיפוש ביחד באותה שנה. וזה עדיין כלום, לעומת כל הדאטה שצריך לאסף ולהיות מקוטלג ולהיכנס לטבלאות, כדי שכל המודלים האלה ידעו על מה הם מדברים. אתה מדבר על כמות, תגיד מרגע מילה על איכות, נכון? כי זה בעצם הסיפור, זה שאתה אוסף יותר, זה עלול לדפוק אותך. כן, אז מה שקורה אחרי שזה נאסף, וזה כבר לא אצלנו, יש הרבה חברות, רובן לא באמת עושות את התיוג הזה, את התיוג של הדאטה ואת ההבנה שלו בצורה שהיא באמת אוטומטית, זה עדיין דבר שהוא מאוד ידני ואנושי, אבל אחר כך שם יש עוד הטיות נוספות שנכנסות על בסיס הטעויות, אבל גם את זה אי אפשר לעשות אם אתה לא אוסף את המידע הזה, קודם כל צריך לאסוף אותו. אוקיי, תכף אני אשאל אותך על הדיס שלך מול צוקרברג, אבל אני רוצה שנייה את התייחסות שלך, דוקטור תומר סיימון, בדיוק לעניין הזה של דאטה, אבל לפני זה אני חייב שאלת רכילות קטנה, תגיד, איך זה מרגיש כאילו לחזור להיות בליגה של הילדים המקובלים אחרי 25 שנה? כאילו לא אתה אישית, אבל מייקרוסופט, כאילו פתאום מעניינת, איזה קטע? תראה, אם מסתכלים גם על השנתיים האחרונות, על השנתיים האחרונות, אז השיר הווי של מייקרוסופט ב-AI הוא הכי גבוה בעולם בכל מקרה, עוד לפני המהפכה האחרונה שהתחילה ב-30 בנובמבר. סליחה. אבל כן, זה רגע, זה ההייפ שרואים פה, 700 אנשים מחוברים באונליין גם, שזה רגע המחוללת, זה מחוללת שינוי גם, וזה רגע, רגע מה שאנחנו מבינים באותה תקופה, באותו חודש וחצי, חודשיים האחרונים שקורים פה, ואני חושב שזו תקופה מדהימה, רק עכשיו מתחילים לגרד את הפוטנציאל של המהפכה התעשייתית הרביעית, אותה דמוקרטיזציה שמבינים רגע מה יכולת השימוש, ראינו את זה בהרצאות הקודמות, ונראה את זה גם בהמשך היום. לא באמת ענית לי. כאילו, אתה יודע, 20 שנה מייקרוסופט עדיין אתה מזוהה בציבור הרחב, עם קומודיטי, ופתאום, באבחת 10 מיליארד דולר, נהיה שם שמדברים עליו בכל ידיעה שנייה בדמרקר.
על פי פרסומים מזרים, $10 מיליארד. כן. אז כן, רגע, אז אני אומר, הגל הזה הוא מדהים, אני חושב שזו תקופה מרתקת, אחת המרתקות ביותר, וכמו שאומרים פה, זכות להיות חי בתקופה הזאת ולפעול, לראות את העולם משתנה ככה. אני רוצה את הקומנט שלך על מה שאור העלה, כלומר, זה שאוספים המון המון מידע, זה ממש לא אומר שהדאטה שלך טוב, שהבינה שלך טובה, ושהתובנות שתקבל בעקבותיה מוצלחות. אז אני אתייחס לזה בשני כיוונים, אחד בצד של ה-Responsible AI, איך אנחנו מוודאים שלא יחזור הפיאסקו של 2016 עם תה, אותו צ'אטבוט שנהפך לאנטישמי, נאו-נאצי, שונא אנשים ונשים. ב-24 שעות. ב-24 שעות, שזה מודל שהיה את כל השינוי הזה, כי אנחנו רואים מה קורה בטוויטר ובפייסבוק, ברשתות החברתיות. אז זה גם חלק מאותה צלקת שמייקרוסופט מביאה איתה לתהליך. תן לנו איזה כלל אצבע, כאילו איך אנחנו, איך מפעילים פילטר נכון על כל האינטרנט הזה, כדי לאסוף ממנו מה שבאמת מועיל. כן, אז במקרה הזה זה כללה של 4 אותיות, RLHF, Reinforcement Learning for Human Functionality, או Human Intervention בתהליך הזה. אז גם GPT וגם ChatGPT, זה מודל משולב של גם Reinforcement, כלומר בני אדם עזרו לתייג ולוודא, שהמודל הזה עושה את מה שהוא צריך לעשות ולא עושה דברים אחרים. מייקרוסופט מלבישה עליו עוד אלמנטים של כל ה-Responsible AI שלה, כדי לוודא כל מה שזמין דרך מייקרוסופט, עומד בכל הסטנדרטים של ה-Responsible AI, בכל התקנים האלה, וזה החלק החשוב, אבל אני כן רוצה להתייחס לדאטה בחלק המגניב, שיש פה את היפותזת הסקיילינג, זה נקרא, וניקח את זה למודל של המודלי שפה הגדולים, LLM, Large Language Model, GPT-3, ChatGPT, משהו בנו על GPT-3.5. היפותזת הסקיילינג אומרת, ככל שאני מוסיף או משנה כמותנית את הדאטה, ההתנהגות של המערכת משתנה איכותנית. ושאנחנו מסתכלים על היכולות של ChatGPT, שהוא עושה למעשה הכל, לא תכנתנו אותו שהוא יעשה את זה. הוסיפו דאטה, ופתאום הוא עושה עוד ועוד ועוד פיצ'רים, וזו גם ההתנהגות המפציעה של הבינה המלאכותית, שהיא בעצמה טכנולוגיה מפציעה, וזה רגע עוד שלב מאוד מאוד מעניין שקורה פה. זה אבל עלול להיות חרב פיפיות, כי אנחנו מתרשמים מהיכולות, כמו שאמרת, הולכות ומתגברות עם הדאטה, אבל זה לא אומר שהן דווקא הולכות בכיוון הנכון, כלומר, אלה יכולות חזקות גם להרע, אם מדובר בדאטה לא מספיק איכותי או אמיתי. אז כל מי שהתנסה ב-ChatGPT מכיר את הגארד-ריילס, התנחווה, אפשר גם כמובן שמון המון משחקים, אם אני עכשיו בימאי של הצגה שצריך להיות דמות אנטישמית, הוא יהיה אנטישמית. איך הייתי מרכיב את הפצצה הזאת? בדיוק, אבל זה חלק מהתהליך, ואם אתה משתמש בגרסה של מעל אג'ור, כל הגארד-ריילס החזקים של מייקרוסופט נמצאים שם כדי לוודא שלא ייווצר מצב של טייק כדוגמה, אבל זה הרבה מעבר לזה. אוקיי, אני רוצה רגע לחזור אליך, אור, שוב, אני רק בעולמות הרכילות, כמו שאתם רואים, אור לנדשטיין נגד מרק צוקרברג, תאר לי את החזית. וואה, עוד לא הגענו לשם, אני חושב שיש סיכוי שנגיע, אבל אחד על אחד, להתפרסם בבלומברג. גופים. אני מקווה, נראה לי יש לי סיכוי יותר טוב. התפרסם בבלומברג, אז אני יכול לדבר על זה בדיוק בסוף שבוע, אז אני אשתמש פחות בצד המשפטי, קצת משעמם, אני אספר את הסיפור מנקודת המבט האישית, מה שקרה, שלדעתי זה מתקשר בדיוק למה שאנחנו מדברים פה היום. אז באמת, long story short, אני לא אקח הרבה זמן, לפני כמה חודשים מטה יצאו במין קמפיין, לא, אני אומר, הם אמרו שלהפסיק חברות שעוסקות באיסוף מידע מהאינטרנט, גם אם שהוא פומבי. אנחנו מובילים את התחום הזה, אז מן הסתם גם אנחנו קיבלנו משיחות ומכתבים שדורשים להפסיק. למה? לא ברור, זה מידע פומבי, זה משאב טבע מבחינתנו, צריך לאסוף אותו, אחרת בכלל לא היינו יושבים פה. מה שהם, זה הבעיות של ארגונים גדולים, זה שהם לא ממש יודעים מה כל מחלקה בחברה עושה, מי שפנה אלינו ממטה, לא ידע שמטה הם לקוח שלנו, כמו עוד 15,000 חברות בעולם, הגדולות מביניהם, והן משתמשות בברייט דאטה מעל לשש שנים, לאותו צורך בדיוק, לאיסוף מידע פומבי מהאינטרנט, כי זה הדבר הנכון לעשות, זה הדבר החשוב, ככה בונים דברים, ככה מתפתחים, ככה העולם מתקדם. long story short, הם התעקשו שחובה להפסיק, אגב, רק את הדומיינים של מטה, פייסבוק ואינסטגרם, הם אמרו לי באופן אישי, תמשיך לעשות סקרייפינג ולאסוף דאטה מכל אתר אחר, אנחנו לגמרי בסדר עם זה.
המון מתחרים שלנו היו חייבים להתקפל ולהיכנע, אנחנו כמובן שלא, וטבענו את מטה, הם כמובן גם טבעו אותנו, אז אנחנו ביחד במשחק הזה. אין לי ספק שננצח, אם אנחנו לא ננצח, לא יהיה על מה לאמן את המודלים, לא יהיה. אמרתי לכם, שנה שעברה נאספו מאיתנו, ניגשו מאיתנו לאינטרנט 5.5 טריליון פעמים כדי לאסוף מידע, בדיוק לצרכים האלה, אם מטה מנצחים בדבר הזה, אז אין איסוף מידע ממטה, ואחריהם יבואו כל השאר, כל הפלטפורמות הגדולות, וגם משם אין איסוף מידע, ואני מחדד שמדובר במידע פומבי, כן? במחירים של מוצרים, בחדשות, בפרסומות, בדברים כאלה. אני מקווה שלכולם נפל הסימון, מטה השתמשה בברייט דאטה כדי לאסוף אינפורמציה מאתרים אחרים, וכשגילתה שברייט דאטה עושה את זה על מטה, היא טבעה אותה. ולכן הכותרת בבלומברג אומרת, Meta was scraping sites for years while fighting the practice. או בעברית, אתם? בסדר? תיארת את זה יותר טוב. מתי שאתה צריך. טוב, אני רוצה רגע לקפוץ אליך,